היי, ערב טוב. יופי. ערב טוב. אני רואה ש... כן, ויויאן כהן, שנייה, לאט לאט, אנחנו מתאספים לנו. ערב טוב, אלן. היי, איריס. נראה, ג'וינינג. בסדר, לאט לאט, אלן, לכל המצטרפות. איזוטליה, רק שנייה, ורוחה. איזה כיף. לאט לאט. כן, היה לנו קצת בעיות טכניות קודם, אז אם יש לו חיים משל עצמו. הנה אופרה, היי אופרה, רוחה מצטרפת, והנה אורנה. היי אורנה. את לאט. ברוכות המצטרפות. יופי. ערב טוב. ערב מעולה, אלן. אלן. רמקול יכול עוד להיות פתוח, כן, אנחנו יכולים עוד לשמוע אחד את השני. היי, ערב טוב. ערב מצוין, נעים מאוד, אני פזית, והנה שריטוש מצטרפת אלינו. רק רגע, כן, נראה שהצלחנו. היי שרית, את איתנו? אלן, ערב טוב. לבריאות. הנה אלה, רק שנייה. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. יוכבת אהובה. הנה גם היא מצטרפת אלינו לאט לאט. אנחנו כל המקום הציפורי. ערב טוב, מה נשמע? מזיז. אז זהו, אז אנחנו היום תנשמות לילה ולא ציפורי בוקר. משנים, משנים. כן. פזית, את לא מבינה, אני שמתי גפרורים בעיניים בשביל לראות את התוכנית שלך היום, נשבעת לך. מה את אומרת? את כל כך עייפה? הנה גם מיקי. כן, מאוד, מאוד, אבל בסדר, אני אחזיק מעמד. אצלך הפוך, מאמי, את טוב לך בבוקר בחמש בבוקר, אחרים עוד לא חושבים אפילו לפתוח את העיניים ולקום. אני בשתיים בלילה ערה. בשתיים בלילה אני כבר ערה. אין, זה מה שקורה לנו. אין מה לעשות, זה... האנרגיות, זה מה שקורה לנו. כן, בסדר. טוב. מה שיוצא, אני מרוצה. כן. אז ברוכות הבאות, ויש כאן הרבה שאני לא רואה אותם בבוקר, כי הן כנראה ישנות להן בנחת. שמחה להכיר את כולכן, אנחנו נפגשות בכל מיני מדיטציות... שומרי האור ומסיזי האנרגיה וכל ה... רק שנייה. הנה עוד מישהו, שנייה. פי פי. מישהו יודע מה זה פי פי? טוב. הנה, גם מינה הצטרפת אלינו. הערב מוקדש למשהו שהוא... אני, כולנו פה פחות או יותר כבר מכירים... חומרים וכבר התנסינו וחווינו ובשעות כאלה אני מרשה לעצמי קצת חומרים כבדים יותר, ממש בציפורי לילה אני לא מעיזה לעשות כי אנחנו ככה עוד לא התחלנו את היום, אז היום אני רוצה לדבר על משהו שאנחנו כולנו בדרך אליו. רק שנייה, רגינה, היי רגינה, ברוכה מצטרפת. משהו שכולנו בדרך, אנחנו כולנו בדרך למה שנקרא להיות אבטרים, למרות שנדמה לי שגם אבטר זה לא כל כך מושג שאנחנו בדיוק מבינים מה הוא אומר עד הסוף. ואנחנו כן יכולים לשפר לעצמנו, רק שנייה,
אם אני לא שמה לב. היי ליזה, ברוכה מצטרפת. טוב, נתחיל מההתחלה אז. מקווה שאנחנו כבר כולנו בפנים. אבטאר בלופרינט זה נשמע גדול, אבל זה בעצם מה שאנחנו כולנו בדרך לשם. האנרגיות שמציפות אותנו ומעלות לנו את התדר על בסיס יומיומי, הולך ומתגבר, הולך ומתגבר מחודש לחודש. היי נירית. היי נירית, ברוכה מצטרפת. מוביל את כולנו לשם בעצם. האבטאר בלופרינט, קצת אני רוצה לפני שאני אכנס יותר לעומק מה זה אומר בכלל, קצת לפרק את זה כדי שנהיה, איך אומרים, ניישר קו מבחינה של מושגים גם. מה זה אבטאר? אבטאר, כשאנחנו מדברים על אבטאר, אנחנו מדברים בגדול ברוחניות על ישויות אור מאוד מיוחדות שבדרך כלל הגיעו לכדור הארץ על מנת לעזור לנו בדרך שלנו, בהתפתחות שלנו. הם ברובד אחר לגמרי, ברטט אחר לגמרי, למרות שהם התגלמו כאן כאנשים, והם הצליחו להגיע לדרגות מאוד גבוהות. אנחנו מכירים הרבה מאוד ישויות אבטאר שאנחנו בטלוס למוריה מדברים עליהם ומתייחסים אליהם בכלל ומתחברים אליהם דרך הלהבות. אבטאר כזה היה סנט ג'רמיין, כשהוא התהלך פה על פני האדמה בתור רוזן. קוואן יין, שאתם יודעים שהייתה ישות באמת קיימת במזרח והביאה את התורות שלה, בודה, הרבה מאוד שמות כמו סאי בבא שאנחנו מכירים מהתקופה האחרונה, מוחמד, ישו, כל הישויות האלה, כולם בסופו של דבר מוגדרים כאבטרים. אז מה זה באמת אבטאר? זה ישות מאוד מתקדמת מבחינה רוחנית. לעתים קרובות הם מפגינים יכולות אלוהיות, מה שאנחנו קוראים על אנושיות, למרות שהן מאוד אנושיות, כי כולנו נגיע בסופו של דבר לדרגה הזאת, והם מבטלים את עצמם בעצם, הם הצליחו לבטל אצלם לגמרי את האגו האנושי, ולהיות רתומים כמרכבה וככלי לשירות הבורא, ולהיות כלים שמכיל גם את כל מה שהוא שולח דרכם לאנושות בצורה מושלמת, כי לא היה שום דבר שיחסום אותו, או את האנרגיות האלה, או שהם לא יהיו מודעים באמת מה הרצון האלוהי, או של העצמי הגבוה שלהם, שנשאר בכל זאת במקומות הגבוהים, בממדים הגבוהים, מה הרצון האמיתי של הנשמה. הם המשיכו להיות מחוברים לתפקיד שלהם ולייעוד שלהם, בדיוק מה שאנחנו מחפשים היום בעידן שלנו, כל אלה שהולכים בדרך ובמסע, בעצם זה להגיע למצב הזה שאנחנו מתבטלים בשלמות לרצון הגבוה של העצמי הגבוה שלנו, הנשמה, תלוי איך אתם רוצים לקרוא לזה, ולהיות מסוגלים להוריד דרכנו לסביבה שלנו, תוך כדי שימוש ביכולות שאנשים קוראים להם על אנושיות, או מיסטיות, או זה לא דברים מיסטיים, זה יכולות שמגיעות בכל תחומי החיים, זאת אומרת יכולות הריפוי, יכולות לחיות גם בשפע, יכולת לעזור לאנשים אחרים ולהרים אותם מבחינה אנרגטית מהמקום שבו הם נמצאים, וככל שיש יותר ויותר כאלה כמונו במסע הזה, על פני כדור הארץ, ככה המסע או הזמן שאחרים
יוכלו להגיע לאותה נקודה, הולך ומתקצר, מכיוון שככל שהמסה שלנו עולה, והאנרגיה שאנחנו עוזרים לכדור הארץ היא גבוהה יותר, והרטט גבוהה יותר, הוא פותח לעוד ועוד אחרים, שעדיין לא בדרך את הדלת. אז אם פעם היה קומץ כאלה שהיו בדרך, והם היו מורים מאוד מיוחדים באנושות, ואני, אחת המורות שלי, היא כזאת, היא כבר לא נמצאת איתנו, בין פורצי הדרך הראשונים, ראשונים, ראשונים, שמה היה מנורה, מנורה צ'רני, אולי אתם מכירים את הבת שלה מהסטון אייג', אנחנו, כשהתחלנו את הדרך, די הסתכלו עלינו, על כולנו, כמו על מכשפות, והיום, אני קוראת לזה בהשגחה פרטית, כיות ואני נכנסתי לכל מיני דברים, מבחינה של דברים שאני רוצה להעביר לכם, פתאום גיליתי ישות מדהימה, נשית, שנראית כבר מקומטת וזקנה מאוד מאוד מאוד, ושתבינו שאני מדברת איתכם על זה שהיא דיברה על הדברים האלה, בתור ציפור מוזרה כבר בשנת 69, 1969, אישה מוסלמית מדהימה, ואולי בהזדמנות אני גם אעביר קישורים, אפשר למצוא אותה ביוטיוב, אני אעביר איזשהו קישור, כי זה באמת ריתק אותי, אמרתי וואו, איזה אישה גדולה, ומתי כבר התחילה ללכת בדרך. שאני גיליתי אותה, אני הייתי בחיתולים שלי, שהיא כבר הייתה במסלול. אז היו הרבה כאלה על פני כדור הארץ, אנחנו יודעים שטוס במצרים היה אחד מהם, היו אבטרים גדולים, כשאנחנו מסתכלים עליהם, אז לא פעם אנחנו רואים אותם כאלה, משהו מיוחד, ישויות מיוחדות מאוד, ומי אני ומה הם, ואיך אני בכלל יכולה להגיע לדרגה הזאת שלהם, זה נראה משהו כאילו נשגב, אז היום זה כבר לא נשגב, וכל הדלתות נפתחו בפנינו, וכל האנרגיות הן לטובתנו, וכל הסיוע שרק מי שאנחנו רק מבקשים מגיע לעזור לנו באמת להגיע לדרך הזאת. המפריע העיקרי שלנו להגיע למקום הזה, זה דווקא אנחנו עצמנו לעצמנו, כי יש התערבות של כל הזמן של המיינד ושל האגו האנושי, שהוא לא כל כך שמח שאנחנו נתבטל, כי אם אנחנו נתבטל בפני הרצון האלוהי ונתבטל בפני העצמי הגבוה שלנו, אז אנחנו בעצם מבטלים את הנפרדות, והוא, האגו שלנו, הוא מהות כל הנפרדות, בלי אגו אין נפרדות. אז יש פה איזושהי מלחמה כזאת פנימית שלנו, של גם לתת אמון בכל התהליך הזה, ובאמת לוותר על כל מיני דברים שאנחנו התרגלנו אליהם. אבל זה האבטר, והאבטרים לרוב בזמנו, בתקופות של הם היו מיוחדים והלכו כבודדים על פני האדמה, הם גם כבר מגיל תנועות צעיר אפשר היה לראות שהם מיוחדים, גם החוכמה המיוחדת שלהם, גם הגישה שלהם, הם היו יוצאי דופן, היום אנחנו הרבה, אז יותר קל לנו מבחינה הזאת. אז זה אבטר, והחצי השני זה בלופרינט. אז מה זה בלופרינט בכלל? אתם יודעים, בלופרינט במעשה זה איזושהי השאלה מעולם שאנחנו מכירים, מעולם הטכנולוגיה, זה מעגל מודפס, שהוא אב טיפוס להדפסה של עוד מעגלים כמו. אז זה בלופרינט, זה בעצם תוכנית אב. וכל אחד ואחד מאיתנו מגיע עם תוכנית אב אישית שלו, שהנשמה שלו קבעה, הנשמה תכננה מלכתחילה עוד לפני שהגענו, עצמי הגבוה, היה איזשהו שליחות מסוימת, ואנחנו הסכמנו לרדת עם תוכנית האב הזאת. תוכנית האב הזאת היא מקודדת אצלנו בתאים שלנו, בכל התאים שלנו, בכל תא ותא בגוף שלנו, ב-DNA, והיא נמצאת שמה בתור תוכנית אב רדומה. למה רדומה? כי לרוב אנחנו יורדים לכאן, ואז מגיעים כל הכיסויים, ושכבות הבצל, והשכחה שאנחנו גם הסכמנו עליה מראש, ולא תמיד התוכנית הזאת היא מופעלת, או שהיא לא מופעלת במלואה, יש התערבות של האגו, התוכנית האלוהית קשורה לממדים הגבוהים, לחיבור לעצמי הגבוה והתבטלות בפניו,
ואנחנו מתנדנדים בין בין הדברים. אבל התוכנית אב הזאת היא תבועה אצלנו בתאים שלנו. וזה מביא גם למשהו ששרף איזבי הסביר לי, שאנחנו בעצם הולוגרמות. אני יודעת שקשה לנו לקבל את זה, אבל אנחנו מרגישים את עצמנו בשר ודם, ואנחנו מרגישים את עצמנו ממשיים, אבל אנחנו בעצם הולוגרמות של תוכנית אב. וההולוגרמה, מה זה הולוגרמה? אם אתם יודעים, כן, יש מישהו ש... אוקיי. מה זה הולוגרמה? הולוגרמה, אם אנחנו מסתכלים עליה בחיים הרגילים שלנו, זה סוג של טכניקה שיש עצם ומצלמים אותו על סרט צילום מיוחד, ובעזרת קרני לייזר שמצטלבות, יש איזושהי התחוללות של אנרגטית, של תמונה, שהיא הופכת את זה למשהו תלת ממדי, וממחישה לנו את זה. אנחנו לפעמים רואים ממש תמונה שעומדת ותלויה מולנו, והיא נראית בתלת ממדיות, ואנחנו יכולים לראות את העצם או את האדם, כמו שהוא באמת נראה בחיים. זה ממש המשל של מה שאנחנו, איך שאנחנו פה, התגלמנו פה, מתגלמים פה, אנחנו בעצם סוג של הקרנה הולוגרמית של תוכנית האב שלנו שהיא נמצאת בעולמות העליונים. והמציאות הזאת נראית לנו ממשית ומוצקה רק בגלל שהדמות הפיזית שלנו בעצם איזושהי דמות מוקרנת תלת ממדית מהישויות העליונות כאן לכדור הארץ, לתוכנית הזאת של כדור הארץ. התודעה הסמויה היא זאת שיוצרת את ההולוגרמה של האב. יש לנו את התוכנית הגלויה ויש לנו את התוכנית הסמויה. כל זה מקרין לנו בתוך ההולוגרמה הזאת, היות היא מאוד מאוד משוכללת, גם את כל מה שאנחנו חווים, שומעים, רואים, את ההולוגרמות האחרות של האחרים, כי זה הרבה יותר מתוחכם מההולוגרמה שאני מדברת עליה, שאנחנו רק התחלנו להכיר אותה בתור איזשהו צילום שממחישים לנו אותו בתלת ממד לפנינו, מכיוון שיש מפגש וממשק בין כל ההולוגרמות, והולוגרמה אחת שלנו, תוכנית אב אחת של מישהו אחד, משפיע גם על תוכנית האב של מישהו אחר. זה מין רשת ענקית כזאת, רשת של הולוגרמות, שבכל מפגש כזה של הרשת יש כמו פנינה, אני קוראת לזה פנינה, שכל פנינה כזאת זה ישות כמונו, וברגע שמוקרנת פנינה אחת, מושפעת פנינה אחת, זה מקרין על כל הרשת, וזה עובר דרך הרשת מפנינה לפנינה ומשפיע על כולנו. זאת אומרת, יש כאן איזשהו הצלבה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד משוכללת, כמובן, תוכנית אלוהית, מי אנחנו ואיפה התוכנית האלוהית, והתודעה הזאת היא מה שבורט לנו את המציאות שלנו. אז מה קורה? אנחנו עכשיו נאסוף את הכל ביחד, אז יש לנו גם האבטרים שלנו, הם היו בעצם איזה שהם תוכניות אב מאוד גבוהות, שהוקרנו אלינו לכאן, על מנת שהם יוכלו לעזור לנו ככלל, למצוא את עצמנו בתוכנית האב המקורית שלנו הגבוהה. ברגע שאנחנו מתחברים לתוכנית האב המקורית שלנו, לתוכנית הגבוהה של כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו בעצם נכנסים למצב שאנחנו יכולים לממש את החיבור המחודש לעצמי הגבוה שלנו, לאבטריות שלנו עצמנו, ולהשפיע בתור אחדות, בתור חטיבה אחת, על ההתקדמות הכללית של כולנו. בממדים הגבוהים יותר, שאני מדברת על ממדים הגבוהים, אני מדברת כבר מממד חמישי ואילך, כשאנחנו כבר אמורים להיות בממד החמישי, הדבר הזה ידוע וברור.
הם יודעים איך לעבוד עם זה גם. הם גם בוראים את המציאות שלהם במכוון, זה כמו שלמדנו שבטלוס הם יכולים על ידי המחשבה לתכנן את הבתים שלהם, ואז הקריסטלים, ואז זה מתגשם אצלהם כמובן ברטט יותר גבוה, זה מכיוון שהם יודעים להפעיל את התוכנית הזאת, הם יודעים איך לעבוד עם זה. רק שנייה, וואלה. מדר ברוכה הבאה. אוקיי. המשמעות של כל זה אבל, שאם זה לא היה ככה, אם זה לא היה ככה, ולא הייתה תוכנית סמויה בעצם שמוקרנת, ואנחנו מפעילים אותה פה, לא היינו יכולים לשנות את המציאות שלנו. היות, וזה לא, היא הייתה משהו קבוע, ואי אפשר היה לשנות את זה. בגלל שזה המצב, ובגלל שאנחנו איזושהי הקרנה, אפשר לשנות את תוכנית האב, ולשנות את ההקרנה שיורדת אלינו. וזה בעצם מה שאנחנו עושים פה, כשאנחנו עובדים עם מודעות גבוהה ועם מודעות בכלל. אנחנו עובדים על תוכנית האב שלנו, על מנת לשנות אותה, ולהגיע למצב שאנחנו נכנסים לרטט יותר גבוה, ולאט לאט מקבלים באמת את צורת האבטר שלנו, את ההתבטלות המוחלטת שלנו בפני עצמי הגבוה שלנו, הנשמה, וקיום הרצון האלוהי, וכניסה ולרבדים ולממדים הגבוהים יותר, לחיים של בריאות מושלמת, שפע בכל תחום שהוא, שפע גם מבחינה זוגיות, כלכלה, אהבה, הרי הדברים האלה הם בממדים הגבוהים, זה מבחינתם אין שליטה במשאבים האלה כביכול, במשאבים האלוהיים, הם מחולקים לכולם בצורה שווה, וכל אחד תורם לרשת את החלק שלו. גם אנחנו היום תורמים את החלק שלנו לרשת, ובתור אנשים שנמצאים כבר בדרך, אולי לא אבטרים כבר במלוא מובן המילה, אנחנו על ידי המודעות שלנו עוזרים גם לאנשים אחרים להצטרף אלינו, וכמובן על ידי עבודה מודעת ועל ידי הכוונה שלנו, מסוגלים להרים גם את עצמנו למקומות גבוהים יותר וטובים יותר. דבר ראשון שאני רוצה לעשות, ואני יודעת שבדרך כלל אני לא נוהגת בצורה כזאת, אבל היות ואנחנו מדברים על אבטרים, והיות ואנחנו מדברים על חיבור להולוגרמה ולתוכנית האב, לבלופרינט הגבוה יותר שלי, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לחבר אותנו לרצועת האחדות. אנחנו נעשה איזושהי מדיטציית חיבור, ואנחנו נחבר את עצמנו לרצועת האחדות הגבוהה. הטכניקה הזאת או המידע הזה נתן לנו ארכימלאך אוריאל, ולורד סננדה קורא לזה המעלית לרצועת האחדות, ואנחנו הולכים להשתמש בה. לפני שאנחנו נמשיך הלאה, וניכנס קצת יותר לעומק לכל מיני דברים. וכמובן, אני גם אעשה בסוף, הפעלה וחניכה של תוכנית הבלופרינט האישית שלנו הקיימת היום, עוד לפני ששדרגנו אותה, כי לפני שאנחנו הולכים לשדרג משהו, אנחנו צריכים להתחבר במלוא למה שכבר קיים אצלנו. אז בואו נתברווח לנו, כל אחד יכול למצוא לעצמו את התנוחה המתאימה, שיהיה לו כיף ולראות את הדברים. הצ'קרה המאוחדת שלי, כמה מילים עליה, הבסיס שלה, הוא נמצא כמובן בצ'קרת הלב שלי, זה המרכז שמחבר את הצ'קרות העליונות עם הצ'קרות התחתונות, ואני הולכת ומתרחבת איתה, עד לרובד הגבוה ביותר, מימד 12 או 13, אנחנו תכף ניכנס לזה, כאשר כל פעם אני מחברת זוג צ'קרות מתחת ומעל לצ'קרת הלב שלי בהרחבה, זאת אומרת החיבור הראשון עם צ'קרת הלב שלי נמצאת פה, באמצע החיבור הראשון יהיה בין צ'קרת הגרון לצ'קרת מקלעת השמש, שם ייווצר הכדור הראשוני.
אחר מכן הוא יתרחב עוד, ויחבר את העין השלישית עם צ'קרת הטבור, וכך הלאה, זה הסדר. מספיק אבל שאם אתם לא מודעים לכל המבנה ולכל מי נמצא איפה, למה וכמה, מספיק שתעקבו אחרי מה שאני מבקשת, העצמי הגבוה שלכם יודע, והמדריכים שלכם יודעים, והם יעזרו לכם להפעיל את הצ'קרות הנכונות בהתאמה. אז זהו. אנחנו נשתמש בזה כהתמרכזות. בואו ננשום עמוק. יושב לנו בנחת ונתרווח. אני כבר יכולה לראות איך אור שוטף מהשמש המרכזית הגדולה, לאט לאט בנחת, כמו מים טובים זורם פנימה. והאנרגיה הזאת שוטפת, חודרת, מרגיעה, נכנסת דרך הכתר, פותחת את עלי הכותרת של צ'קרת הכתר שלנו, גורמת להם לזהור ולבהוק, והם הולכים ונפתחים, והם יאפשרו לאנרגיה להיכנס פנימה, ועם כל נשימה ונשיפה, אנרגיה שוטפת ומפנה כל תרדות היום, כל האנרגיות שאינן משרתות את טובתנו הגבוהה, כל מה שיכול להפריע במרחב שלנו, פשוט מתפוגג. היא שוטפת את שני החלקים של המוח, נכנסת לבלוטת האצטרובל, מחליקה את הקמטים במצח, מרגיעה את האפאפיים, השרירים בפנים מתרפים להם, הלסת, רפויה, והם זורמים להם בנחת, האנרגיה זורמת בנחת, אל הצוואר ולכתפיים, אל בית החזה, חלל הבטן, אגן הירחיים, בכל מקום שהיא מגיעה ונוגעת, כל מה שמפריע, כל מה שאיננו ראוי, נשטף איתה. והיא נכנסת אל הירחיים, משותפת דרך הרגליים, כפות הרגליים, אל אימא אדמה. זורמת דרך כל השכבות של אימא אדמה, עד לליבה שלה. הקריסטל הענק, השמש המרכזית של כדור הארץ שלנו. ועולה עכשיו משם אנרגיה, מטפסת לה מאימא אדמה, מלווה בעזרה של סיוע של כל שומרי האדמה, ואימא גאיה בכבודה ובעצמה. והאנרגיה הזאת נכנסת דרך כפות הרגליים שלנו, עולה דרך הרגליים, אגן הירחיים, אל צ'קרת הלב, ומתאגנת לה בצ'קרת הלב. אפשר להרגיש את החיבור הזה, לשמוע, אפילו לראות איך היא מתחברת לצ'קרת הלב, אפילו לשמוע קליק קטן. אנחנו מאוגנים עכשיו ושמורים. נורדת עכשיו אנרגיה נוספת דרך העולמות העליונים, ממלכת המלאכים והארכי מלאכים,
ויורדת ושוטפת, ונכנסת דרך צ'קרת הכתר, יורדת לאט לאט בנעימות, ומתאגנת לה בצ'קרת הלב שלנו, יחד עם האנרגיה שהגיעה והגנה אותנו אל האדמה. ניתן לשמוע את החיבור הקטן הזה ולהרגיש אותו, ופשוט לדעת שהוא קיים שם. אנחנו מוגנים עכשיו גם כלפי מעלה, אל ממלכת המלאכים, שמורים ומוגנים. קוראת עכשיו גם לעצמים הגבוהים שלנו להצטרף, ולכל המלאכים, ולכל המדריכים האישיים שלנו, וכולם מאחדים כוחות. אנחנו עכשיו הולכים לפתוח ולעלות. אני נושמת פנים, עמוק. 3, 2, 1, נשימה עמוקה. להחזיק ולנשוף. ושוב, 3, 2, 1, נשימה עמוקה. להחזיק ולנשוף. 3, 2, 1. אני נושמת אור פנימה דרך מרכז הלב, פותחת את ליבי להיות כדור אור יפהפה, ומאפשרת לעצמי להתרחב. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב ולכלול את צ'קרת הגרון ואת צ'קרת מקלעת השמש שלי בשדה אור אחד מאוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני יכולה ממש לראות את כדור האור הזה. ואני נושמת פנימה אור דרך מרכז ליבי, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את צ'קרת העין השלישית ואת צ'קרת הטבור בשדה אור אחד מיוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את צ'קרת הכתר ואת צ'קרת הבסיס בשדה אור אחד מיוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את צ'קרת אלפא מעל ראשי ואת צ'קרת אומגה מתחת לעמוד השדרה בשדה אור אחד מאוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לגל של מטטרון להדהד ביניהם. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את הצ'קרה השמינית מעל ראשי ואת ברכיי בשדה אור אחד מאוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לגופי הרגשי להתמזג עם גופי הפיזי. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב. אני מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את הצ'קרה התשיעית מעל לראשי ואת שוקיי בשדה אור אחד מאוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לגופי השכלי להתמזג עם גופי הפיזי. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את הצ'קרה העשירית מעל ראשי ועד לכפות רגליי,
בשדה אור אחד מיוחד, בתוך מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לגופי הרוחני להתמזג עם גופי הפיזי. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור, דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את הצ'קרה 11 מעל ראשי ועד מתחת לרגליי, צ'קרת האדמה, בשדה אור אחד מיוחד, בתוך מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לנשמת העל שלי להתמזג עם גופי הפיזי. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את הצ'קרה 12 מעל ראשי ועד מתחת לרגליי, בשדה אור אחד מיוחד, בתוך מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לנשמת העל המשיחית להתמזג עם גופי הפיזי. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור, דרך מרכז הלב, מאפשרת לאור להתרחב, לכלול את הצ'קרה 13 מעל ראשי ועד מתחת לרגליי בשדה אור אחד מיוחד, בתוך, מבעד ומסביב לגופי. אני מאפשרת לנוכחות האני הנני להתמזג עם גופי הפיזי. הנני אחדות אור. אני נושמת פנימה אור, דרך מרכז הלב. אני מבקשת מן הרמה הגבוהה ביותר של הרוח שלי לקרון מתוך מרכז ליבי, למלא את השדה המיוחד כולו. אני מקרינה את האור במהלך כל היום ולמחרת, נחזיק אותו איתנו כמה שיותר וכמה שאפשר. הנני אחדות אור. לפני שאנחנו נחזור לכאן, אני מבקשת להגן על השדות שלנו מחדירה לא רצויה של אנרגיה מזיקה, ואחרי שיצרנו את השדה המאוחד, אנחנו הולכים לחסות אותו עכשיו ברשת זהובה. כל אחד תכריז בלב שלה שרשרת הזהב. אנא הגני עליי, אפשרי כניסה ויציאה רק לאנרגיית אהבה ואור. אני מזמנת את לגיונותיהם של ארכי מלאך מיכאל, את המלאכים שהתפקיד שלהם זה להיות מאבטחי המעגל, ואת המלאכים שמתפקידם לסחרר ולהוציא אנרגיות שתפקידם להרוס. אני מזמנת כל אחד מהם להניח שלוש רשתות הגנה סביבנו, סביב הבית שלנו, חדר שאנחנו נמצאים בו כמובן. אני מבקשת מהמלאכים שתפקידם להוציא את האנרגיה הבלתי רצויה, לקחת מהשדות שלנו ולסחרר החוצה כל אנרגיה כזו. ובואו נראה איך הרשתות האלה מתמלאות בקרן הזהב שנשלחת מהבורא. אנחנו שמורות מוגנות. לאט לאט אפשר לפתוח עיניים. אנחנו לא הולכים לבטל את מה שאנחנו עשינו, אנחנו עומדים להישאר בתוך זה. לאט לאט.
תחזרו אליי לכאן, אפשר לפתוח עיניים. מקווה שהייתה לכם חוויה נעימה. אתם נמצאים עכשיו בשדה המאוחד, בהולוגרמה של האחדות, במטריקס של האחדות. חוברות לכל הגופים הגבוהים שלנו. זה יאפשר לנו אחר כך לעשות עבודה מאוד טובה על התוכנית האב של שלנו ולהתחבר אליה. אפשר לקחת לגימת מים, אפשר לאנרגיה הזאת להתאגן לנו ככה בפנים. זה שלב הראשון, ואנחנו, אני רוצה קצת לדבר על תוכנית שבעצם כל אחד ואחד מאיתנו, על מנת שאנחנו נוכל באמת להתחבר לגוף האבטר שלנו וליכולות האבטר שלנו. אני משערת שרובנו כבר עושים את זה באופן טבעי, אבל רציתי להדגיש את הצורך בזה, לשמור על איזושהי שגרה ורוטינה שאנחנו מתמידים בה, של פיתוח רוחני. זה יכול להיות הרבה מאוד דברים, וכל אחד כמובן מתחבר למה שמדבר אליו, אז זה יכול להיות יוגה, זה יכול להיות כמובן מדיטציות, סוגים שונים של מדיטציות. כל דבר שמצליח להעלות את הרטט שלי ולהחזיק אותי ברטט גבוה ולאפשר לי לעבור את היום בצורה יותר טובה ויותר מוצלחת. יש מדיטציה שכבר דיברתי עליה, שמבחינתי היא אחד מהדברים שצריך להכניס לשגרה שלנו ביום יום, וזה מדיטציית ההשקטה של המוח. זה לאו דווקא מדיטציה עם דמיון מודרך, או שמישהו אחר מספר לנו איזשהו משהו, ואנחנו עוברים בדמיון שלנו ובתודעה שלנו למקומות אחרים. זה דווקא פיתוח היכולת והמיומנות שלנו להשקיט את המוח, את המחשבות שרצות במוח, את מוח הקוף, מה שאני קוראת, שהוא נורא אוהב לקפוץ מעניין עניין ומדבר לדבר, ואנחנו מנסים להתרכז ולהיות בשקט, והוא מקפיץ לנו, יש לו כל הזמן שיח כזה בפנים, הרבה כזה. תרגול של המדיטציה, ההשקטה של המוח, יכולה לעזור לנו להיכנס למקום הזה. יש לה יתרונות מאוד מאוד גדולים. השקטה של המוח באיזשהו מקום מרגיעה את המיינד ואת האגו. ועוזרת לנו... ועוזרת לנו מאוד להתחבר גבוה יותר, כי זה ברגע שהרעש מושקט, אז היכולת שלנו להתחבר למקומות גבוהים יותר ולשמוע או לראות, הוא גם פשוט נפתח מאליו. זאת אומרת, זה לא משהו שאנחנו צריכים לבקש אותו או לדרוש אותו. תכף נדבר גם על זה, מה זה אומר, כי גם זה סוג של, אני קוראת לזה, עבודת אלילים רוחנית. למה עבודת אלילים רוחנית? כי זה באמת, כי אנחנו ממשיכים לרצות. אנחנו ממשיכים לרצות, אנחנו ממשיכים להפעיל רצון. זה לא התבטלות. מי אמר שהתוכנית הגבוהה של הנשמה שלי זה דווקא שאני יושב ותקשר ישויות ואני אראה? זה תוצאת לוואי, זה לא המטרה. וברגע שאני הופכת את זה למטרה, אז לא, עשיתי הפוך ממה שבאמת התכוונתי לעשות. אני מתכוונת להתפתח מבחינה רוחנית, וזה נראה לי הטופ של ההתפתחות, ובעצם אני לא, אני תגברתי את האגו בצורה עקיפה. ושוב, הוא הפעיל את הרצון שלו, והוא זה שבא ומכתיב את הדברים.
זה מה שאני רוצה לעשות, זה העבודה הרוחנית שאליה, שאני רוצה לשאוף אליה, ואני נתקלת בזה הרבה, באמת אני נתקלת בזה הרבה, הרבה. מה זה עבודה רוחנית? משום מה לאנשים בחוץ זה, אני קוראת לזה הטריפ, זה ממש כמו טריפ באיזשהו מקום, טריפ רוחני, למה אתה בא לעשות עבודה רוחנית? כי אני מחפש את הטריפ הרוחני. אנשים מחפשים את זה באישון סמים או בלקיחת LSD, אני באה לחפש את זה במדיט, זה המטרה שלי כשאני באה למדיט, לא, המטרה שלנו צריכה להיות אחרת לגמרי, ואז כל הדברים האלה הם פשוט יגיעו כתוצר לוואי, באופן טבעי לגמרי, בהפתעה, פתאום זה מגיע, בלי שחיכיתי לזה. עכשיו, הטכניקה הזאת של, של מדיטציה, של השקטת של המוח, היא יחסית קשה לנו לביצוע וקשה לנו להתמיד עם זה, נעמה כרגיל באיחור. רק רגע, תנו לי להכניס את ה... אני מקווה שהפעם היא תצליח להיכנס. משהו סיום. נעמה שלנו, את איתנו? את איתי היום? הצלחת? איפה היא? משהו. מי זו שלא הצליחה להיכנס? נעמה, נעמה, כרגיל, נעמה. מה יש לה? עזבי, עזבי, בואי לא ניכנס לזה. אז מה שאנחנו עושים, וזה כלים מאוד פשוטים שאני נותנת לכם, אתם יכולים להתחבר עם זה לבד בבית, מדיטציה, השקטה של המוח בעצם, זה, אני עוצרת לתנאים שקטים ונוחים, אני יכולה להדליק לי נר, אני יכולה לשים לי קצת קטורת, כל דבר שעוזר לי לנינוחות ולהרגעה, כמובן, עם אומורות, אם נוח לי. בבקשה לא לעשות את זה בשכיבה, לא לשכב, אך מתוך סיבה שבדרך כלל שאנחנו מסתרעות לנו בנוחיות ועושות סוג של מדיטציה של הרפיה, אז אני מוצאת את עצמי לרוב גם ישנה מאוד טוב אחר כך, כאילו אני בכלל לא... לא עושה עבודה, אני פשוט סוג אחר של עבודה. אם אני רוצה ללמוד להשקיט את המוח שלי ואת הפטפוט האינסופי שלו, אני פשוט צריכה להתחיל לתרגל את זה. ואז תוך כדי ישיבה, יש שתי אפשרויות. אפשר לעשות גם את, להניח את הידיים על הרגליים בתנוחה של מודרה, מי שיודעת מזה, את החיבור של האצבעות בצורה כזאתי, ככה. ואפשר גם סתם להניח אותם בנוחיות, במה שנקרא בחיקנו, בעדינות, בלי לחץ ובלי מאמץ על השוקיים שלנו. אני מצמידה את הלשון שלי לחך מבפנים, ומאפנה את המבט שלי הפנימי לנקודה של... העין השלישית שנמצאת בין שתי הגבות שלי, לשם אני מפנה את המבט שלי, ומתחילה פשוט לנשום בקצב, נשימות, אני אוהבת לעשות את זה נשימות של 4 עם הפסקה של העמידה על החמישית, ונשיפה של 4 ועוד פעם מעצור על החמישי, זאת אומרת, נשימה של 4, 3, 2, 1, לעצור, ונשיפה 4, 3, 2, 1, לעצור. נשימה 4, 3, 2, 1, או שמי שיותר נוח לה לספור אחרת, ננשום 1, 2, 3, 5, עומדים, ושוב לנשוף, 1, 2, 3, 4, 5, עומדים. אם אני רוצה לשכלל את זה, אני גם בונה תוך כדי, זה כבר באמת, אחרי שאני לומדת, המחשבות לא בורחות, ואני באמת מצליחה להחזיק את עצמי בספירות של הנשימה ולהתרכז, תוך כדי, במבט שלי, אל תשכחו, מבט אל המרכז בין הגבות של העין השלישית, ולשון, מוצמדת לחך מבפנים, זה מאוד חשוב לחיבור האנרגטי. כאשר אני מרגישה שאני כבר פחות או יותר על הסוס, מה שנקרא, וזורמת עם זה טוב, אני מוסיפה בדרך כלל, תוך כדי ספירה, בנייה של סמל האינסוף, שהוא מתחיל ויוצא מצ'קרת הלב שלי בגב מאחורה,
נכנס דרך מדולה אובלגטה, שזה הפה של אלוהים או צ'קרת ההתעלות שנמצאת בבסיס של גזע המוח, עולה מעל הראש, חוזרת בחזרה אל צ'קרת הלב. ברגע שאני חוזרת חזרה אל צ'קרת הלב, גמרתי את הלולה העליונה, אני עוצרת את הנשימה של החמש. ושוב שואפת, ואז אני יוצאת מהצ'קרת הלב מאחורה, בונה חצי לולה עד צ'קרת הבסיס, ועולה מקדימה, סוגרת את הלולה חזרה אל צ'קרת הלב. אם תשימו לב, יצרתי פה את סמל האינסוף בצורה כזאת, ממש ככה, כשאני מתחילה צ'קרת הלב, עולה דרך הראש האחורי, מעל הראש, יורדת חזרה אל צ'קרת הלב, עומדת נקודת הדממה, ועוד פעם יורדת כלפי מטה אל צ'קרת הבסיס, עולה מקדימה חזרה אל צ'קרת הלב, ושוב נקודת הדממה. זה נשימה וזה שאיפה. אוקיי? ברור איכשהו? זה כבר, זה שלב היותר מתקדם. בהתחלה אנחנו רק סופרים. סופרים תוך כדי נשימה ותוך כדי שאיפה. באמת, שאנחנו לומדים להשקיט את הפטפוט האינסופי הזה, אני מצליחה להכניס ולהגיע לרבדים הרבה יותר גבוהים, ובאמת להתחיל להתחבר לכל היכולות האבטריות שלי, ולהתחבר ולהפעיל עוד ועוד מעגלים בתוך תוכנית האב שלי, בתוך הבלופרינט שלי. אני גם נושמת ככה, סוג הזה של הנשימה, זה נקרא גם נשימת פרנה, או נשימת חלקיקי האלוהים, חלקיקי היהלום של האלוהים, זה הנשימה האמיתית, שאליה היינו מחוברים לפני שנדחסנו וירדנו והתגשמנו עד, איך אומרים, עד שאנחנו בטוחים שאנחנו באמת קיימים פה בבשר ודם, ואנחנו ממש יכולים להרגיש את זה בתחושות. להדגים את הנשימות, קצת יותר קשה לי פה, כי אתם לא רואים אותי. אנחנו אולי... רואים אותך. כן, אבל את לא רואה את כל הגוף שלי, ואני לא... לא. כן, אנחנו במוגבלות. יש לי איפשהו, אני לא... חסיד, מדוע אנחנו לא מקבלים את, את הוידאו? כי קשה לזכור את כל זה, כאילו... הוידאו הזה גם יעלה. אני מבטיחה לכם, אני לא מחביאה ולא איפה מסתירה. איפה יעלה? איפה זה עולה? אז אני כבר, הדיסקונקי כבר נמצא אצל הילד, וכל החומרים שלי וכל הדברים המופלאים האלה הם יהיו לשימושכם מתי שאתם רוצות. לצערי קשה לי מאוד להכניס תיעוד זמני של מי דקה הזאת, הדקה הזאת היינו, עשינו ככה, ומי הדקה הזאת והדקה הזאת זה המדיטציה, כי זה מדריך, מצריך עריכה מאוד, איך אומרים, זמן, בפירוש זמן. אבל... תזית, את לא חייבת כאילו לערוך רק את המדיטציות, את מביאה לנו את כל הוידאו, נכון, זה מה שאנחנו עושות. אנחנו יודעות פשוט דקה כך וכך מתחילה מדיטציה, ואז אני מקבלת לאותה דקה וסיום של המדיטציה. נכון, נכון. כי זה גם חשוב מה שאת מעבירה, את הנושא עצמו, זה מעניין. חוץ מההפעלה, החניכה וההפעלה של צ'קרת הלב שעשינו במפגש האחרון של ציפורי לילה, שאיך אומרים, מישהו החליט שכנראה אני אצטרך לעשות את זה מתישהו פעם נוספת, זה לא הוקלט, כל מה שהקלטנו, הכל נמחק, אל תשאלו אותי למה, איך וכמה, אז אתה תורן השם, אני צוחקת, יש את מי להשים. אז זהו, אז חוץ מהמפגש הזה, הכל מוקלט, וגם המפגש הזה מוקלט, אז מי שתרצה לעשות עוד פעם את ההפעלה ואת חיברות לרצועת האחדות, וכל הגופים שלה, היא תוכל לעשות את זה. אני באמת, מה שאני נותנת, אני נותנת, אני לא מסתירה ולא מחביאה, זה לא ב... אם אני נותנת, אז אני נותנת מכל הלב ברצינות, שתמשו בזה גם, זה לא בשביל יופי. כן, אבל מדוע שזה לא יופיע בקיר של, של ציפורי לילה? זה קצת יותר מסובך בגלל הגודל של הקבצים. ציפורי לילה. אבל בואו נחזור בחזרה
להשתקה כדי שנוכל להתקדם. כן, בדיוק. עוד שאלות, א', אם יש שאלות על חומר, אני אתן עוד זמן גם בסוף, לפני שניכנס להפעלה ולחניכה. וגם אפשר כמובן לשלוח לי, מי שמכירה את דרך ציפורי לילה, דרך הקבוצות, אפשר להפנות אליי שאלות, אני אענה בשמחה, ברצינות. אני רואה כשליחות שלי את הדבר הזה בעולם הזה, זה חלק מהחיבורים שלי הגבוהים של הנשמה שלי, שבשביל זה אני נמצאת פה. שליחות, אני מרגישה שליחות, ואני עושה את זה באהבה רבה, באמת. אני, כל שאלה, מה שתרצו, באמת. אז בואו נתקדם. אני הייתי רוצה, כן, לפני שאת נתקדם, כן. בבקשה, אם את יכולה פשוט להראות את הנשימה בלי לדבר, כאשר אני מבינה שהלשון צריכה להיות למעלה. נכון. ואם את יכולה, נתת לנו את התבנית, אבל את יכולה להראות לנו איך את עושה את זה בבקשה? אז חכי, אני אנסה לראות, הייתה לי פעם סכמה, אמנם באנגלית, אבל הציור זה ציור, אז חכו שנייה אחת, אני פשוט הולך לראות אם יש לי את זה עוד. מה שקורה שאת שמה את הלשון על החך ומתחבר לך לכאן. אני הבנתי את זה. נכון. אני רוצה לראות איך היא עושה את זה יחד עם הנשימה. זה נורא חשוב לי לראות את זה, אם אפשר. איך אפשר לראות את זה, אני לא... אוקיי. יש דיאגרמה. שוב, תסלחו לי. אני מבחינה הזאת מורה מהאסכולה מאוד ישנה. אני עוד לא התחברתי למצגות וכל מיני תמונות של מצגות וכל מיני עניינים. אני לומדת את זה עכשיו, אז לא העליתי את זה. נושמי מהאף. את נושמת מהאף, ותוך כדי הנשימה, את מוציאה כביכול, את מדמיינת. את מדמיינת שאת מוציאה מהגב, קודם כל, מצמידה את הלשון לחך. מעלה מבט לכיוון צ'קרת העין השלישית בין הגבות. יושבת בתנוחה הזאת של הישיבה, כמה שאפשר עם גב נתמך זקוף, באמת, כי זה פותח את החזה מניסיון, ומאפשר לצ'קרת הלב להיות פתוחה, שזה מה שממש ממש חשוב לי. ואנחנו יוצאים מהגב, מהגב, מה זה עכשיו? סליחה, תודה. הלו. לא, ביי, ממי, ביי, אחר כך, נדבר איתך שאני אסיים. טוב, כבר מחפשים אותי, לאן נעלמתי. אז אמרנו שוב, לשון מוצמדת לחך, מבט פנימי מופנה אל עין השלישית, ואז אני יושבת זקוף, ידיים נינוחות, אני מתחילה לנשום. בלי סמל אינסוף בהתחלה. עזבו אותו בצד, זה, איך אומרים, זה התקדמות. הידיים הם בצורה הזאת גם. את יכולה להחזיק אותם בצורה של מודרה, מי שיודע מה זה מודרה, אני מהניסיון האישי שלי, גם כשאני מחזיקה אותן רפויות עם כפות הידיים כלפי מעלה בתנוחה של קבלה, זה עושה את אותה עבודה. פעם גם היו אומרים לנו, תורידו עגילים ותכשיטים, אני זוכרת שהמורה הראשון שלי אמר לי, מה, תורידי את השרשרת זהב שלך, כל הדברים האלה חוסמים אנרגיה, שום דבר לא חוסם היום אנרגיה, אנחנו יכולים אולי לשים על עצמנו שכפצים, גם לא יעזור לנו. אז אני נושמת בספירה של 4, לאט, נושמת עמוק, אני שואפת דרך האף, ומשחררת דרך הפה. מי שנוח להפוך, גם זה טוב, זה עושה את אותה עבודה. אבל להשתמש בשני המסלולים שלנו, כי זה יוצר איזושהי תנועה סיבובית בתוך הגוף. אז אני נושמת... יש שאלה בקשר לנשימה. אפשר לנשום ולספור 4, ואפשר גם 4 נשימות קטנות שנכנסות פנימה. אז אני רוצה נשימה אחת עמוקה בספירה של 4 והדממה, זה בדיוק הרעיון. אני נושמת
אחד, שתיים, שלוש, ארבע, החזקה, חמש, נושפת. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, הדממה על חמש. ממש כאילו לאט, ואני ממש מרגישה, אני חייבת איכשהו ללמוד להרגיש איך זה נכנס פנימה עכשיו, היות וזה נשימה עמוקה, זה נשימה שמיועדת לחבר אותי גבוה, אני לא נושמת למרכז בית החזה, אני ממש מרגישה מה שנקרא נשימה בודהיסטית אולי אפילו, שאני מנפחת את חלל הבטן שלי תוך כדי נשימה, לשם אני מרגישה שאני אוספת את האוויר, כאילו הבטן מתנפחת כמו איזושהי סוג של בלון, ואת הבלון הזה אני אחר כך משחררת. בשלב השני, אני מוסיפה גם את סמל האינסוף הזה, ותאמינו לי שגם לזה יש עוד התפתחות, כי את זה אני אחר כך, כמו שעשינו עלייה במימדים, אני מרחיבה את סמל האינסוף לתוך צ'קרות, למעלה, למטה, למעלה, למטה, עד לרצועת האחדות, וזה שוב, זה כבר שלב שלישי, וזה באמת ממש ממש למתקדמים. בואו נתחיל לתרגל, מה שנקרא תלת אופן עם גלגלי עזר, ואחר כך נעבור למשתכלל, ובסוף אנחנו נגיע גם, איך אומרים, למטוס סילון, אבל תאמינו לי שזה עושה את אותה עבודה, כי מה שבאמת באמת חשוב, זה ללמוד לרוקן את המוח, כי תוך כדי ההתרוקנות הזאת, ותוך כדי הנשימות האלה, אני לומדת לבטל את השליטה של האגו שלי במיינד, ואני נכנסת למצב של התבטלות קיומית בפני הרצון האלוהי, ונשמת העל שלי. וזו המטרה העיקרית בכל הדברים האלה. כמובן שיש עוד דברים שאפשר לעשות בשביל להגיע למצב של ביטול, כי אמרתי לכם, לשמור על שגרה, וכל אחד עם השגרה הרוחנית שלה, בתור שגרה יומיומית אבל, ואני מניחה שרובכן עושות את זה, כי זה לפעמים קשה לנו, ואנחנו קצת עצלניות, ולא בא לנו, ואולי דוחים דברים. דוחים דברים, אני צריכה להשתיק את הטלפון הזה, רק שנייה, באמת, התחילו ל... אני יכולה לתת איזה טיפ בנשימה? מתעקשים, כן, זהו, ואז אני בעצם, כן, מיקי, אני שומעת, דברי. אני יכולה לתת טיפ, אני מדברת, אני יכולה לתת טיפ משהו בנשימה? כן. עכשיו את הסברת על הנשימה, אני יכולה לתת טיפ שהקצה הלשון נוגעת בחך בחיבור של השיניים הקדמיות מאחורה, פותחים את הנחיריים, ואז לוקחים נשימה, וזה ישר מגיע אל השרעפת. כי רובנו לא נושמים נכון. כשאנחנו לוקחים אוויר, שואפים אוויר, אנחנו בעצם ברגיל שלנו, אם תשימו לב, אנחנו סוגרים את האף, ואז נכנס מעט אוויר. ברגע שאנחנו, ואנחנו יכולים לפתוח את הנחיריים, לשאוף אוויר, נכנס יותר אוויר, וכמובן חמצן, וזה מגיע ישר אל השרפת. אתם יכולים לתרגל. כן, תרגול, בכל דבר. זה באמת ממלא, וגם הקצה של הלשון שמחבר, נוגעת בחיבור של השיניים עם החך, זה ממרכז. נכון. ומחבר אותנו גם לבלוטת האצבע, כלפי מעלה. את יכולה עוד פעם להסביר את השמיניות, איך את עושה, מאיפה את עושה את זה, מהגב לאן? בוא נראה רגע אם אני אצליח, איך אני אצליח להראות לכם. מהלב. כאן, מהמרכז, איפה שהחזייה. כן, זה הבנתי, אוקיי. כאן זה יוצא. אני עולה לנקודה הזאת פה. כן. הנקודה הזאת פה יש לי גם בלוטה. שהיא נקראת המדולה אובלגטה, הבלוטה הזאת
לשון שלנו הרוחנית זה נקרא פה האלוהים, וזה המקום של נקודת ההתעלות. אומרים שהעצם הזה, מה שנשאר פה מהעצם הזאת, זה בעצם הדבר היחידי שנשאר כשאנחנו גם מתקלים מבחינה פיזית, דרך אגב. אני מוציאה את האנרגיה שעוברת מהנקודה הזאת של מרכז הלב לפה לעורף, מכאן יוצאת ועושה סיבוב מסביב לראש שלי, חוזרת חזרה לפני הפנים בצורה כזאת, וחוזרת בחזרה הנה למרכז פה. ואז שוב יוצאת מאחור, מאותה הנקודה, יורדת לצ'קרת הלב, שזה נמצא בבסיס של עצם הזנב, שם נמצאת צ'קרת הבסיס שלי, נכנסת שם האנרגיה, יוצאת מקדימה, אתם יודעים, זה בין הנקבים, עושה עיגול יפה לפני הבטן שלי, כמו בלון כזה, וחוזרת בחזרה ונסגרת אל צ'קרת הלב. ואם אני רואה, אז בעצם עיקפתי את הגוף שלי, אוקיי, בסדר עכשיו של הבנתי. כן. שמונה. תודה. בסדר? תודה. אני לא יודעת למה הציור הזה נעלם לי, זה לא נמצא פה. יש לי איזושהי סכמה שפעם אני עשיתי, וזה מאוד, נשימה מאוד עוצמתית, מי שיתחיל לתרגל אותה, גם יתחיל להרגיש באמת, כי זה תוספת, זה באמת תוספת מאוד משמעותית. אז מעבר לזה, כמובן, זה הנשימה של איך אומרים, מדיטציית הדממה, אני קוראת לזה. יש לנו כלי נוסף, שזה כמובן מנטרות, כי מנטרות עובדות על שינוי של קיבעונות שיש לנו במוח. אנחנו משנים בעצם את המציאות שלנו, אנחנו אומרים אותם, אומרים אותם, אומרים אותם, אומרים אותם, עד שאנחנו משכנעים את המוח שלנו ואת ההכרה שלנו, עד לתת הכרה, שזה באמת מה שצריך להיות שם בפנים, ולא מה שהיה שם קודם. כל התקליטים הישנים מוחלפים בתקליטים חדשים, שמשרתים את טובתנו הגבוהה ביותר. המנטרה שלי מבחינה הזאת היא של היום, של מה שאני להגיד לכם, זה שהעדיפות הגדולה והגבוהה ביותר שלי היא הנוכחות האלוהית של ההוויה שהיא האני הנני. זה המנטרה של האבטר כאילו, איך אומרים, שדרוג של הבלופרינט של האבטר שלי, התחברות לאבטר שלי. זה המנטרה שאני בעצם ההוויה הגבוהה שאני כבר. אני כבר ההוויה הגבוהה הזאת. אני רק צריכה להזכיר לעצמי את המקום הזה. ולהאמין בזה, באמת שזה אני, שזה נכון. כי... יכולה לחזור על זה? ברור. העדיפות הגדולה ביותר שלי היא הנוכחות האלוהית של ההוויה, שהיא האני הנני. זה הנוכחות שאני רוצה בחיים שלי. זה הנוכחות שאני רוצה לעבוד איתה, ולא שום דבר, לא שום דבר אחר. כל מה שאני חווה, כן. עדיפות הגדולה, ההוויה הגבוהה שאני, עדיפות הגדולה. עדיפות הגדולה ביותר שלי היא הנוכחות האלוהית של ההוויה שהיא האני הנני. וגם אם אני לא מבינה לגמרי את כל המשמעות של מה שאמרתי עכשיו, באמת היא מפעילה את האני הגבוה, את העצמי הגבוה שלי ומחוברת אותי אליו, כי הוא מבין שאני רוצה להיות הוא והוא זה אני ואנחנו אחד, ואני לא רוצה את הנפרדות הזאת יותר, כאילו זה ממש הכלי החזק ביותר שלנו פה במציאות הזאת, זה מודעות והבעת כוונה. זה הדרך שלנו להפעיל כל דבר, זה להביע כוונה. עכשיו אני צריכה ללמוד איך לעשות את זה בחוכמה, כי אם אני מביעה כוונות על רצונות
מאוד ארציים, וזה לא הרעיון. הרעיון הוא באמת לאפשר לעצמי להתפתח, להיות ישות מחוברת מבחינה רוחנית, שכל הנפרדות וכל הדואליות תתפוגג לה, ותפסיק להפריע לי בדרך, האגו יפסיק לעמוד לי בדרך, ואני באמת יוכל בזכות מלאה ובזרימה חופשית להיות מחוברת לאלוהים, לעולמות עליונים, ומאליו יגיע כל היתר, מאליו מגיע כל היתר. ברגע שאני נמצאת במקום הזה, במילא אני מקבלת את כל השפע והטוב שהוא רוצה לתת לי, ושזו הייתה הכוונה הראשונית שלו מלכתחילה. אנחנו החלטנו לפתח את המשחק ולרדת יותר עמוק לתוך ההסתרים והגבלות, ואנחנו יוצרים את המציאות שלנו, דרך אגב, בצורה יומיומית. אנחנו, שוב, הקרנה של תוכנית האב הפנימית שלי, אז אם אני מתכנתת, מחליטה שהמעגלים שאני רוצה להפעיל אותם, הם סוג של מעגלים נמוכים, אז שם אני אעבוד. דיברנו על זה כשדיברנו גם על קווי זמן, זה בדיוק הרעיון, יש לי יכולת, יש לי יכולת, היות ואני חלק מאלוהים, ואלוהים נתן לי הרבה מאוד תכונות משלו, ואני יכולה כן לברוא, מה זה לברוא? להפעיל בשיתוף עם העצמי הגבוה שלי את תוכנית האב, בפוטנציאל הגבוה ביותר שלה, לא ככה באיזה הסתעפויות ואיך אומרים, באגים של מחשב שלא התכוונתי שיגיעו לשם בכלל. אני הכותבת של התוכנית, כי אני עצמי הגבוה שלי, ואני גם המפעילה אותה, כי אני ירדתי לפה יחד עם התוכנית הזאת בתוך התאים שלי, ואני גם המפעילה אותה. אז אם אני המתכנת, אני יכולה לשנות את הבאגים בתוכנית גם, ולעשות, שתבינו זה, אני יודעת שזה נשמע לנו כאילו משהו עזוי כזה, אבל זה בדיוק ככה. אני גם הכותב וגם המוציא לפועל, רק ברבדים השונים שלי. אז אני צריכה לחבר את כל הרבדים האלה, ולהגיד, וואלה, התוכנית הזאת עובדת יותר טוב עם המעגלים המודפסים האלה. מה זה בלופרינט? אמרנו, מעגלים המודפסים של תוכנית האב. אני רוצה עם התוכנית האב הגדולה והטובה שלי לעבוד. למה אני צריכה לעבוד עם... עם כל מיני דברים שלא בדיוק זה, ולהתחיל לחשוב, לחפש איפה טעיתי בהוראות שכתבתי בתוכנית. לא, אני מראש רוצה את התוכנית הכי טובה שיש. אז... סליחה, בלופרינט זה דבר שאנחנו נולדנו איתו. כן. את נולדת איתו? אנחנו... כן. התחילה של... של הקיום של המהות שלנו, נכון? נכון. אנחנו נולדנו איתו, זה תוכנית של, איך אומרים, נכון, גרסת הבמאי, מי כותבת את זה פה, ליזה? אנחנו נכתבה איזושהי תוכנית מאוד גבוהה, העצמי הגבוה שלנו ישב ותכנן איזה משהו, והתוכנית הזאת כללה גם לאן אני הולכת להיוולד, על מנת שאני אוכל לממש את התוכנית הזאת. גם זה נמצא בתוך המעגלים שמוטבעים בתוכנית האב. כל מה שעברתי אי פעם, על פני כל קווי הזמן וכל הגלגולים, כל היכולות שלי, כל הפוטנציאלים שלי, כל מה שהייתי, כל מה שאני אהיה וכל מה שאני עכשיו, הכל שמה. עכשיו השאלה מה אני מפעילה מתוך זה, ואם אני נותנת לאגו שלי להפעיל את התוכנית, ואז היא לפעמים גם קצת מקרטעת, כאילו... בעצם המקור, זה בעצם המקור. נכון, של... המקור. התוכנית, התוכנית הבריאתית של הנשמה. כן, זה עכשיו... בדיוק המקור, מהמקור, ועדיין היות ואני זאתי, שתחשבו על זה, זה נשמע אולי מצחיק, אני זאת שבעצם כתבתי לעצמי את התוכנית, אני גם זאת שיכולה לשנות אותה, אוקיי? אם כתבתי לעצמי בשלב הראשון שאני רוצה להיוולד במשפחה מסוימת ולחוות בעיה בריאותית מסוימת כדי ללמוד דברים מסוימים, אם הבעיה הבריאותית הזאת עולה ואני כבר במודעות גבוהה, אני יכולה ללמוד איך להעלים אותה ולפוגג אותה ולהחזיר את הדברים להיות החזרה בסדר. זה, איך אומרים, היכולת הגבוהה שלי
מה שהיה למאסטרים, לאבטרים שהיו פה והלכו, שהם היו מסוגלים לרפא. ניסים קראו לזה, זה לא ניסים. זה יכולות האלוהיות שקיימות בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. ואני יודעת שעכשיו אני קולטת מדי הרבה מכם שם, אני באמת, אני קולטת כרגע ויימבים של ספקות בעניין הזה. אני אומרת לכם שזה בדוק. בדוק הדבר שלי זה בדוק. רגע, זה בעצם מה שאנשים קוראים הרשימה הקשית שלנו. הרשימה הקשית שלנו כוללת את כל ההיסטוריה, אבל היא כוללת גם היסטוריה עתידית, כי היא כבר גם התרחשה. אז אני יכולה היום לתקן, היום אני יכולה לתקן לכל הכיוונים. היום אני בהווה כותבת את מה שאני רוצה שישכתב לי את העבר, וישליך לי על העתיד. אני, זה... לא, הכל נמצא כאן ועכשיו, אז הכל זז כאן ועכשיו. הכל זז, נכון, הכל בהתאם. ועכשיו אם אני באמת מתואמת, ואם אני באמת עובדת בדייקנות, אז זה משפיע על כל תחומי החיים שלי. זה ישליך מהרבדים הכביכול הנמוכים ביותר של מה אני ארצה לאכול, ירצה, זאת אומרת, אני מדברת שהגוף שלי יתחיל לדבר מה הוא רוצה שאני אזין לתוכו, לא מה אני מחליטה שאני מזינה לתוכו, ומה בא לי באותו רגע, איזה חבילת שוקולד יאללה בא לה. אני ממש מתחילה להרגיש את הצורך, וזה הנשימה שלי, כמו שדיברנו, הופכת להיות נשימה שמחברת אותי לחיות אמיתית. החיות האמיתית הזאתי, שאליה התחברתי לא במודע, שהיא הייתה נוכחת שסיפרתי את הסיפור האישי שלי, גם כשלא היו בלוני חמצן ולא היה חמצן והריאות לא תפקדו, הנשימה שאני התחלתי לנשום זה נשימה של הגבוהה. ככה נחשפתי אליה בעצם. נשימת הנשמה אני קוראת לזה, נשימת הפרנה. היא נתנה חיות לגוף, גם כשהגוף עצמו כביכול בפיזי לא יכול היה לקיים את המערכת כמו שצריך. עובדה שלא נפלתי ולא נטלפתי בלי מחוסר אוויר ונעשיתי כחולה. זה דברים... פרינט זאת חותמת. זה כמו חותמת של אצבע אלוהים שקשורה לגבוה ביותר, ושבאמת אפשר דרך זה לרפא ולעלות ברמות מאוד גבוהות של תודעה. נכון, אבל זה מעבר לחתימה, זה ממש תוכנית. כן, כן. כי היא לפרטי פרטים, כמובן, שאם אני הולכת בעולם הזה, יש לי באמת חתימה אנרגטית, שנמצאת שוב ב-DNA שלי, ואפשר לראות את זה כלפי חוץ, אבל אני גם החתימה הזאת משתנה כשאני לומדת לעבוד ולתפעל עם יותר ויותר ממה שהכלי שלי בעצם המקורי בפוטנציאל הגבוה שלו מאפשר. נכון. היא משתנה, היא הולכת משתנה, היא נעשית צלולה יותר, מזוכחת יותר, נכונה יותר, טובה יותר, מפיצה אור למרחק גדול יותר, משפיעה על יותר אנשים שנקראים בדרכה ולא רק על אנשים, אלא על הכל, על הדומם, על החי, על הצומח, וכמובן על המדבר שבסביבה שלנו. האבטר השפיע על הכל. אנחנו יודעים שישו הלך על המים, למה הוא יכול היה ללכת על המים? זה נשמע לנו סיפורי מעשיות, אבל אם אנחנו מבינים שזה, הוא השתמש ביכולות, ולהשפיע על הסביבה שלו, והוא בא עם היכולות האלה, והוא ידע איך לעבוד עם הכלי שלו ואיך לתפעל, אז הוא ידע גם איך לארגן לעצמו, איך אומרים, ללכת על המים, כאילו בלי לתקוע, הוא ביטל את כוח הכבידה. היה איזושהי ביטול של כוח הכבידה. אז יכולות שנמצאות ונרכשות אצל כולנו. עכשיו, למה כל זה עלה דווקא בתקופה הזאת? אז אמרתי, גם מנטרות אפשר... כמובן, והתבוננות, למה זה עלה בתקופה הזאת, ולמה בכלל קיבלתי תוכנית שלמה שמדברת על קריסטליות של תוכנית האבטר שלנו, הבלופרינט, על האבטר והבלופרינט בכלל. כי זה מפורק בעצם
לחלקים. ואנחנו מסוגלים לשנות את תוכניות האב שלנו היום באמצעות הכוונה והדמיון. ואנחנו מסוגלים לשדרג את עצמנו. וכשאנחנו משדרגים את עצמנו, ובענווה גדולה מקבלים על עצמנו להיות שליחים בעולם הזה, גם אם אנחנו לא מורים ומלמדים, יש לנו שליחות בדרכים אחרות. אחת השליחויות הכי גדולות שלנו היום, זה להקרין את דרכנו לסביבה שלנו, לכל מקום שאליו אנחנו מגיעים, את האור הזה, ולאפשר לאור האלוהי הזה לעבור דרכנו בחופשיות. ולהרחיב. עכשיו, אם אנחנו מרחיבים, למשל, עובדים על האגו, מבחינה של הבלופרינט של האבטר שלנו, ואנחנו לומדים איך לפוגג את האגו ברמה היותר גבוהה, או להרחיב את השדה של המרכבה שלנו, ולהתחבר ולהרחיב גם את השדה של המרכבה של כלל האנושות, בכלל כדור הארץ, שזה חלק מהעניין, כי כשאני עובדת על עצמי ואני מרחיבה את עצמי, ואני מתחברת לרשת, שאמרנו שהיא מחברת את כולנו ומשפיעה על כולנו, אני מגדילה גם את שדה המרכבה של כדור הארץ, ואני עוזרת, רוצה לא רוצה, כאילו מודעת לא מודעת, הכוונה לא רוצה לא רוצה, להתעלות הכללית. אני תורמת חלק ענק אפילו. כל עובד אור כמונו שעובד על עצמו, ומפתח את היכולות האלה, ומפתח את ההתחברות שלו לתוכנית האב המקורית האלוהית, הפרטית האישית שלו, מפתח את עצמו, בחוסר אנוכיות מוחלטת, גורם להתפתחות הקולקטיבית. אם אני פורצת דרך, ואני עושה דברים מסוימים, אני פרצתי דרך לכולם. אין, זה פריצת דרך כללית. זה... אנחנו סוללות, כן. סוללות את הדרך. מה שנקרא, אתם יודעות, זה כמו הספינה הזאת שנכנסת לאזור של הקוטב ושוברת את הקרח בשביל לפנות לספינות שבאות אחריה את הדרך בשביל שיוכלו להיכנס ולהגיע עד פנימה ועד לנמל. זה בדיוק מה שהתפקיד שלנו. מעבר לזה שאומרים על עצמנו שאנחנו מגדלורים, אז אנחנו לא רק מגדלורים, אנחנו פורצי דרך. אנחנו אלה ששוברים את הקרח, אנחנו אלה שמאפשרים לאחרים אחר כך להיכנס בנוחיות ובביטחון לנמל. וכמה שיותר יגיעו וכמה שיותר יבואו אחרינו ויהיו איתנו, יותר טוב. אז כשאני עובדת על עצמי, ובמיוחד בתקופה הזאת, שאני מבינה שהאנרגיות רק הולכות ומתעצמות כל הזמן, ורק הבלגן כתוצאה מזה בסביבה התלת ממדית שלי, או אנחנו אומרים במימד השלישי, רק הכאוס הולך וגדל. ככל שאני יעבוד על עצמי יותר ואני אגיע יותר מהר באמת לרמות יותר ויותר גבוהות מחוברת לתוכנית האב שלי, אני יעזור לכלל האנושות, גם בלי שאני אלך להטיף לבן אדם מסוים או הוא יבוא אליי, לא אני אבוא אליו. ההפצה הזאת והיכולות האלה ישפיעו ויגרמו לו להתעורר ולשאול שאלות. כל הרדומים האלה יתעוררו בזכות יותר ויותר אור שאנחנו נהיה מסוגלים להכיל, ואנחנו נהיה מסוגלים, אנחנו אומרים, להיות הגנרטורים שלו לסביבה שלנו, ולשבור יותר ויותר קרח בדרך בשביל להגיע לנמל. וזה בדיוק הרעיון של כל התוכנית הזאת ואת כל העמקה שאני מדברת עליה. זה כמובן משפיע עליי באופן אישי, על החיים שלי, של כל אחד ואחד מאיתנו, כן? זה נותן לנו כלים ויכולות, ולאט לאט מחבר אותנו ליכולות האלוהיות שלנו גם, גם לדברים שנשמעים לנו הכי פנטסטיים שבעולם הזה. יש אנשים שנמצאים שם, כל היכולות שלנו מתוגברות, היכולת שלנו לשמוע, היכולת שלנו לראות, היכולת שלנו להעביר חפצים, היכולת שלנו לשגר את התודעה שלנו, היכולת שלנו לחיות בשפע, בהרמוניה ובשלווה, בלי דרמה.
זה הכל מתנות שהן שלנו וזכותנו, כאילו, אף אחד לא יגיד לנו, חבר'ה, מה אתם מבלבלים את המוח? כאילו, זה בדיוק בשביל זה באנו לפה, לגלות את כל הדברים האלה מחדש. עזית, לא הבנתי לרגע משהו אחד. כן. לגלות את התבנית האלוהית או להגיע אליה, או שאת אומרת לפתוח ולהרחיב אותה ולהעמיק אותה. אני קודם, בדיוק, אני קודם כל מתחברת לתוכנית שכבר איתה באתי, ואנחנו נעשה עוד מעט הפעלה כזאת בשביל להתחבר לשם, ואחר כך אני הולכת, מרחיבה אותה ומגדילה אותה. זאת אומרת, אני מעמיקה במטמורפוזיס של האגו, אוקיי? בשינוי צורה שלו, נותנת לו את הקווים החדשים שלו. אני מכתבת לעצמי מחדש בתוכנית האב שלי את העצמי הנצחי. יש כאילו, אני מחזקת ומרחיבה את השדה ואת הכוח של המרכבה שלי. שוב תהליך מסוים של מודעות וחניכה, ואנחנו יכולים לעשות את כל ה... אני מעצימה את האנטומיה שלי המזוכחת. מתחברת לגוף האור שלי, אני קוראת לזה מוטציה אטומית, אני לומדת את האבולוציה החדשה, את האנושות החדשה, כל זה עובר דרך איזה שהם סוגים של קודים, חניכות והפעלות שמוזרים לנו לעבור אותם, זה בדיוק מה שאני... זה היכולת שלנו באמת, זה התוכנית היותר גדולה, היותר רחבה, שאני אומרת... הפעלה של האבטר בלופרינט, או את הבלופרינט אבטר שלי, זה נועזי, אז את יכולה לשים את זה לפני או אחרי זה אותו דבר. וכל זה מתוך באמת איזושהי סוג של הבנה שאני עושה את זה בשביל להפוך את עצמי לכלי, ולא באמת בשביל להעצים את עצמי, כי עם השאיפה שלי עכשיו ללכת ולהיות מפורסמת בכל העולם, בגלל שאני מתקשרת הכי גדולה שקמה לאנושות, יש פה איזשהו פספוס של האלוהות חדשה, שהאגו בא, והוא עכשיו במקום לעבוד איתי מלמטה, עובד איתי מלמעלה. יעני, איך אומרים, עושה טריקים לצורת... זה לא הרעיון, זה סוג של החטאה של המטרה, של הרוחניות. זה גלישה לעבודת אלילים רוחנית, אני קוראת לזה בצורה מסוימת. אפשר להגיד משהו קטן? כן, בוודאי. את אומרת, באמת, כפי שאנחנו כבר מבינים, דמיון יוצר מציאות. נכון. וקיבלנו, בני האדם, הרבה מאוד מתנות. כמו למשל, היכולת של שירה. נכון. היא רמה מאוד מאוד גבוהה, של תקשור אל הגבוה ואל הממדים הגבוהים. נכון. כמו למשל, להשתמש בחלומות ולנסות לזכור. מה? מה קרה? לא יודעת, מי שרצתה להגיד משהו, איזה שהיא הערה? אוקיי. ולכן המתנות האלה שקיבלנו אותם, הם אסור לשכוח אותם. אנחנו לא שוכחים אותם לרגע, אבל... בתוך התהליך הזה, כיוון שהוא מעלה את רמת ה... לא רק המודעות, היכולת התדרית שלנו, לרמות מאוד מאוד גבוהות, עם יכולת... לפענח את מה שמגיע אלינו. נכון. אני לא סותרת את זה. זה גם נמצא הרי בתוכנית האב שלך. מי שהצליח לעורר ולהגיע למקומות האלה שלו, והוא מפעיל אותם בצורה טובה ונקייה, זה יכול להיות גם דרך ציור, זה לא חייב להיות רק דרך קול, זה יכול להיות בשירה, וזה יכול להיות גם דרך צלילים אחרים, שבן אדם שהוא מוזיקאי והוא מלחין, והוא יודע איך להעביר את הדברים האלה. זה חלק מהמתנות האישיות של כל אחד ואחד מאיתנו. זה כבר אנשים
כשאת מרגישה שזה משפיע עלייך, וזה עושה עלייך איזושהי עבודה, ואת מרגישה שזה בתדר ורטט גבוה, זה אנשים כבר שמחוברים במידה מסוימת זו או אחרת, ואני לא נכנסת לכמה מחוברים וכמה עוד עבודה יש להם. הם בוודאות כבר בדרך, בסדר? והם כבר קיבלו והתחברו לחלק מהמתנות שלהם. זה לא סותר אחד את השני. Okay. אם הם יעבדו ויזכחו את הכלי שלהם עוד, הם יגיעו גם ביכולות האלה לרמה עוד יותר גבוהה. ובינינו, היכולת לטפס בעניין הזה היא כמעט אינסופית. כי גם בעולמות העליונים וגם בממדים הגבוהים יותר, הם ממשיכים לעלות ולהתפתח ולהתרחב, ולקבל עוד יכולות ועוד יכולות ועוד יכולות ועוד יכולות ועוד כלים. לא נחים אף פעם. אין איזה סוף. כאילו מי אני שאני, אני באמת קטנה, ממש אני אומרת לכם, מבחינה הזאת אני שם את עצמי כזאת קטנה, כי מי אני יודעת, אני יודעת מה זה אלוהים, באמת, אני באמת, באמת, באמת יכולה להגיד שאולי אני מרגישה או קצת משהו מדמיינת. את יכולה באמת להגיע להבין את ה... גודל העצום הזה, ובאמת את היכולות האינסופיות האלה, ומה זה באמת אינסוף, אני לא חושבת שאנחנו במעטפת הספציפית הזאת שבה אנחנו נמצאים, באמת יכולים להבין את זה עד הסוף, בטח שלא דרך המיין, אולי דרך הלב, אולי, אבל זה נשגב וגדול מאיתנו. אני יכולה רק להגיד, שמי שנמצא בממדים הגבוהים יותר, יכול לראות אותי יותר טוב ממה שאני רואה את עצמי, וכמובן שמי שנמצא מעליו ברבדים שהם גבוהים ממנו, יכול לראות אותו ואותי יותר טוב משנינו ביחד, ואולי גם לזהות ולראות דברים שלא הוא ראה בתור מבט עליון, נניח מהממד החמישי לממד השלישי, מהממד השביעי לשלישי כבר רואים עוד דברים. אז... באמת שזה אינסופי, ואני לא כל כך נכנסת לזה. מה שאני כן אוהבת להיכנס, זה איפה אני כן יכולה להפעיל את הכלים שכן ייתנו לי בידיים שלי, במסגרת האפשרויות של הפוטנציאל הגבוה ביותר שלי, איפה שאני נמצאת, שאני יכולה להפעיל את זה. שם אני רוצה להיות. אחר כך אני מוכנה גם לטוס הלאה. אני אשמח גם לטוס הלאה ואולי לחסוך מעצמי הרבה דברים. היום זה רק עם כרטיס ירוק. היום, כן, כן. אצלהם אין כאלה דברים, כרטיס ירוק, אבל כן יש כרטיס כניסה. אין כרטיס. לא עבדת, לא נכנסת. את לא מזוכחת מספיק זה לא בגלל שזה עונש, אלא כי את לא תהיה מסוגלת להכיל את התפרקי. את התפרקי, האנרגיות פשוט יפוגגו אותנו. אם אנחנו לא נהיה מספיק מזוכחים ומכילים ומספיק, הכלי שלנו יהיה מספיק חזק, אנחנו פשוט לא נעמוד בזה. אז מה זה, זה בדיוק העניין, זה הכרטיס הירוק? לא, זה... הוורוד. זה הוורוד, בדיוק ככה. זה אהבה נצחית ללא תנאי. אומרים לנו, בואו, מתי שאתם רוצים. אנחנו לא נגיד לכם לא להיכנס, אתם חוסמים את הכניסה שלכם, כי אתם לא מסוגלים להגיע לשם כרגע, כי אתם תפגעו בעצמכם. תעשו, אנחנו פתחנו, השער פתוח בפניכם, היום השערים פתוחים בפנינו. אנחנו רק צריכים לרצות להיכנס שם, אז ולרצות להיכנס, מבחינה הזאת, זה באמת לעשות איזושהי עבודה שתאפשר לנו להגיע עד לעבודת העין. כן. זהו, נעשה איזושהי הפסקה קטנה, וניכנס להפעלה של הבלופרינט שכבר אנחנו באנו איתו בתוך הגופים שלנו. כן, נשמח. בסדר, ניקח איזה כמה דקות, 5 דקות יספיקו לכם, מה אתם אומרות? מספיק. מספיק 5 דקות. להתפעות, לשתות משהו, אני לא יודעת מה. לחשוב על תוכנית האר שלנו. תמיד צריכה ללכת לישון, הילדה. 5 דקות זה הרבה. 5 דקות זה הרבה? כן. קיצור פזם, 3 דקות, יאללה. שריטה, את ערה. די, כבר התעוררתי.
התעוררת, זהו, אני רואה אותך. אני התעוררתי, חמודה. אני מקווה שתצליחי לישון. היא תישן. ברור שכן. אל תדאגי, ביקשתי מהמאסטרים להיות ערנית, וזה מה שקיבלתי. זה הכל לבקש. נכון. פשוט לבקש. הולך עם קפה שחור. לא צריך קפה שחור, לבקש. טוב, אז אנחנו נהיה פה עוד... כמה? 10 וכמה דקות שאתם רוצות. 10 ו6 דקות. עשר ושלוש דקות. זהו, כבר עבר כמה דקות כבר. 3 דקות פיפי. כן. עברו 3 דקות. 3 דקות פיפי זה הרבה זמן, לא אורנה? עד שאת רוחץ ידיים וזה, את יודעת. אורנה, כמה שתית שאת צריכה 3 דקות פיפי? אני לא מדברת על אורנה, אני מדברת על הכלל. לא, כמה שתית? את אומרת 3 דקות. מי סופר? טוב. דווקא צריך לספור, אורנוש. האמת צריך לספור. מהמים? כמה את שותה? כן. אני שותה די הרבה במהלך היום. אני, אם אני לא סופרת, אני יכולה לשכוח לשתות, זה בדיוק הבעיה. לא, אני דורשת. צריך מודעות ממש. הגוף שלי פשוט דורש את זה. כל פעם שאני צמאה, אני לוקחת לגימה. פשוט בחורף שוכחים. בחורף? נכון. את לא מרגישה צמאה. וזה משהו, ממש צריך להכניס לראש, וכל פעם שלהיזכר, לשתות. זה מדהים כמה שזה בחורף, את לא זוכרת. כאילו, את לא זוכרת שאת רוצה לשתות בכלל. לא צמאה. אני לא צמאה. לא. כן. אבל מתחילה בשתי כוסות מים בבוקר, אני שקטה, כבר יש לי את זה. זה ממלא מכסה די משמעותית, וזה גם פותח טוב את ה... את הדרך למעיים, לקיבה, שתי כוסות מים חמים. נכון, גם אני שותה בבוקר. חמימים, קצת מיץ לימון. כן, אני גם שמה מיץ לימון. אני שותה מים, לא חמימים, אבל אני סוחטת חצי לימון ושותה. חצי לימון, כן, קצת שמן זית. ניקוי. חיים טוב. תוסיפו לעצמכם, באמת, אני בדקתי את זה כבר, על כל מיני גורמים, את השיבה. כן, בטח. לאחרונה, כן. עם שיבה. גם סרפד. נפלא, לעבור את כל הבלגנים של חורף. מערכת החיסון, עוצמה ביותר, כאילו בוסט למערכת החיסונית. נפלא, באמת. אני גדלתי על זה. קבלות ותוצאות יש לזה כבר, באמת. ממש. אני לא ממליצה על שום דבר. לא ממליצה על שום דבר שאני לא מנסה על עצמי, באמת שלא. ואז אם אני לא מנסה על עצמי, אני אומרת, אני קחו את זה, תבדקו את זה, כי אני לא ניסיתי. ואת זה כן ניסיתי, ואת זה אני כן עובדת בצורה שוטפת, וזה עובד. את שותה את זה עם תה? אני שותה את זה במקום תה, אני שמה מים רותחים. מים שלושה עלים של שיבה בפנים. אם את אוהבת מתוק, תוסיפי סילן. לא הירחי, כן. תוסיפי לזה גרניום ולימונית, זה ככה יאזן לך את הטעם, וזה מעולה. כן, גרניום ולימונית, בשביל הקוקטייל המושלם. כן, ממש. יופי, יאללה, קניתי. גם מלא זית. בנות, אני גיליתי שבוע שעבר, שהסילן למעשה עם סוכר, ופעם ראשונה גיליתי שיש סילן ללא סוכר, שהצבע הוא שונה של הבקבוק. ברור. איזה שאלה. הסוכר של התמר. ברור. לא, הסילן המתוק, הוא עם סוכר. ברור, תלוי, אם זה סירופ או סילן. יש סילן אורגני. רשום על הצמצנת. זה הכל. סילן אורגני זה הסילן האמיתי, זה ללא סוכר, זה סילן אמיתי. סילן אורגני. את משלמת עבור האורגני יותר. אנחנו כבר ב10:07, יש כאלה שמתאמצות ללכת. יאללה, בלי. בואו נאסוף את עצמנו, נשים את כולנו על מיוטים.
וניכנס להפעלה. אז זהו, אז אנחנו כמובן, אתם יודעות, לא ביטלנו את מה שעשינו קודם, אנחנו עדיין מעוגנות, זה חלק מהעניין, מעוגנות אל אימא האדמה, מים השומרים של האדמה ומאים האדמה לצ'קרת הלב, ומממלכת המלאכים והארכי מלאכים, אנחנו מעוגנים אל צ'קרת הלב, שומרים עלינו מלמעלה, שומרים עלינו מלמטה, ועכשיו בואו רק נרגיע את עצמנו חזרה, ניכנס לתנוחה נוחה, לשקט, להרגעה, ננשום כמה נשימות עמוקות. אני ממליצה כרגע לשים בשלב הראשון את הידיים על הלב, על צ'קרת הלב. אפשר להחשיך כמובן את החדרים משהאור מפריע לה. ברור. ואנחנו נתחיל בזה שאנחנו שמות ידיים על צ'קרת הלב. ואנחנו נתחבר אחת לשנייה כקבוצה. מכיוון שיש לנו כוח אדיר כקבוצה. אז בואו נדמיין את כל החברות שלנו בקבוצה כנקודות אור. נתפקס על הנשימה. אנחנו נושמות דרך הפה לתוך חלל הבטן. אני שואפת. אני אספור תכף את השאיפות. ונושפת. ואני שואפת את האוויר לתוך חלל הבטן, דרך הפה, ונושפת דרך האף במקרה הספציפי הזה. קחו נשימה עמוקה, 3, 2, 1, לנשוף. 3, 2, 1. נשימה עמוקה, 3, 2, 1, לנשוף, 3, 2, 1, ועוד נשימה עמוקה, אחרונה, 2, 1, ולנשוף, 3, 2, 1. אני מבקשת שתיתנו פקודה לשדה האנרגיה שלכם להיפתח ולהתחבר אל יתר הנוכחות באמצעות הכוונה והאמירה. אני מאפשרת, אני נפתחת. כוח הכוונה מכונן במיידי את הקשר הזה. אני מקבלת, אני מתכווננת, אני נפתחת, אני מתחברת. תרגישו איך האנרגיות של כולם מתחברות אליכם כמו גל גדול של רשת אחת, רשת של אור. עכשיו נתחבר גם לצוותים שלנו, למדריכים שלנו, לעצמים הגבוהים, לכל הצוותים שמלווים אותנו, הרי לכל אחד מאיתנו יש צוות מלווים. נבקש מהם להתחבר גם אחד לשני, ליצור רשת אנרגטית, עצומה, רשת נשמתית, ואני קוראת שוב לשומרי האדמה, לנשמות העתיקות, לאנרגיה הגבוהה, העתיקה שעובדת, במיוחד עם הפלנטה ועם גאיה. הם יכולים להרגיש את האנרגיה היפהפייה שלהם, אדמתית, בסיסית. אני מזמנת את שומרי האדמה שיסייעו לנו. מזמנת את ההדרכה הגבוהה ביותר שזמינה עבורנו עכשיו. אנחנו מתחברים להדרכה הגבוהה ביותר שניתנת לנו ברגע זה,
באפשור שלנו. היות ואנחנו מתעלים עם האנרגיות שלנו משבוע לשבוע, כשאנחנו עושים עבודה רוחנית, אני מזמנת עכשיו גם את המדריכים שהיו איתנו עד היום. וייתכן שהם אינם חלק מההדרכה שלנו בימים אלה, ואינם זמינים בשוטף. אני בכוונה לא מציינת שמות ספציפיים, רק אם יידרש בהמשך. אנחנו מתחברים עכשיו להדרכה הגבוהה האפשרית עבורנו. ניתן להרגיש אותם, מקיפים אותנו. אהבה, יכולים להרגיש את האהבה שלהם. כשהאנרגיה שלנו עולה, אנחנו בדרך כלל במיידים מתחברים לאנרגיה מרתת גבוה יותר. כמובן דבר מבורך. ואין שום דבר פסול לבקש הדרכה גבוהה יותר ויותר בכל יום. אני מזמנת עכשיו את האנרגיה של מקור היוניברס הזה, האלוהים. האנרגיה היפהפייה של הבורא, מקור כל היש, מקור כל שישנו. האנרגיה היפהפייה הזו יורדת אלינו ונכנסת דרך צ'קרת הכתר, דרך הלוטוס בעל אלף עלי הכותרת. תראו אותה מאירה אותם, נוגעת בהם, נושקת להם. תראו איך הם נפתחים. ואיך זרם אנרגיה טהור, אור לבן טהור, אור יהלום, נכנס דרך צ'קרת הכתר אל תוך הראש. הוא כל כך בוהק שכמעט בלתי אפשרי להסתכל עליו. והקרן הזו שוב שוטפת ויורדת דרך הקודקוד אל הראש, צוואר, כתפיים, אל הזרועות, אל הידיים, אל הלב, אל החזה שמתמלא, אל הבטן, אל אגן הירכיים. אל הברכיים, אל העקבים, כפות רגליים, נכנסת עמוק עמוק אל תוך אימא האדמה. נבקש עכשיו את שומרי האדמה לחזק את העיגון שכבר עיגנו אותנו, ולעזור לנו להגן את עצמנו דרך צ'קרת הבסיס וצ'קרת כוכב האדמה מתחת לרגלנו. על מנת שנוכל לקבל כמות גדולה ומרוכזת של אור. אמרו כן לשומרי האדמה, שומרי האדמה אהובים, בבקשה כן. במחשבה, בקול רם, זה לא משנה. פשוט תביאו ואמרו, אני מאפשרת ומרשה לכם שומרי האדמה. להגן אותי ולחזק את השמירה עליי. חלק מכן תוכלנה לראות אותם מופיעים לפניכן בצורה מוגדרת, אולי כחיה, אולי כעץ, או פשוט איזה משהו מופשט, כאנרגיה. לא חשוב איך הם מופיעים, פשוט תמשיכו להגיד להם, כן, אני מרשה, אני מאפשרת. ושומרי האדמה ייכנסו ויעזרו להגן את כל הצ'קרה הראשונה ואת צ'קרת כוכב האדמה עמוק עמוק לתוך האדמה. עמוק יותר ממה שהיינו מעוגנים אי פעם.
עץ יכול לצמוח ולגבוה רק שהשורשים שלו מעמיקים, והאדם כעץ השדה. כך שאם אנחנו רוצים לקבל יותר קודי אור, אנחנו חייבים לשלוח ולהעמיק את השורשים שלנו, ולהגן את עצמנו עמוק בתוך האדמה. דמיינו שורשים של אור, שנראים כמו שורשי עץ, אבל עשויים מאור ומהירים כמובן. דמיינו אותם יוצאים מצ'קרת הבסיס, הממוקמת באזור קצה עצם הזנב, חודרים את הרצפה של החדר שאתם נמצאים, עמוק עמוק, גדלים, מתפתחים, מסתעפים עמוק עוד ועוד, עד שהם נעצרים, והצמיחה שלהם נעצרת, העמקה נעצרת. יצר כל אחד מאיתנו, הם יעצרו בדיוק במקום המדויק עבורנו, וזה מאוד אינדיבידואלי. אני מרגישה, אני מדמיינת, אני רואה, אני יודעת איך הם צומחים. אני מרגישה, אני מדמיינת, אני רואה, אני יודעת שהצמיחה שלהם מגיעה עד לנקודה מסוימת הנכונה ביותר עבורי, ושם היא נעצרת. אני לוקחת עכשיו נשימה עמוקה. 3, 2, 1, לנשום עמוק, להחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לנשוף ולשחרר. אני מרגישה עכשיו כמה מהחברות שלנו בקבוצה שקצת יש להם התנגדות לקבל את קודי האור, והם לא הניחו לשורשים שלהם לצמוח במידה הראויה והנכונה ביותר עבורן. בבקשה, בואו ניקח עוד פעם נשימה עמוקה. באמת אין ממה לחשוש. תרגיעו את המיינד ואת האגו. אתן ראויות לקבל את קודי האור האלה. אתן אהובות, עוצמתיות, זה חלק מהשליחות שלכן לקבל את קודי האור האלה. אפשרו לעצמכן להתקרקע ולעקות שורשים עמוק יותר. השקיטו את המוח, את המיינד. התמסרו. הסירו את ההתנגדות הפנימית. ממש בכוונה מודעת. אפשרו לשומרי האדמה לעזור. חזרו עוד פעם בשקט. אני מאפשרת, אני ראויה, אני אהובה. אנחנו מעוגנות עכשיו אל אימא האדמה, ואחת לשנייה ברשת אור. ואנחנו מזמנות עכשיו את ההדרכה הגבוהה ביותר האפשרית עבורנו, ובעזרת האנרגיה האלוהית של המקור, מוזרמת עכשיו קרן אנרגיה עוצמתית, אינטנסיבית יותר מהבורא, את תוך גופנו דרך צ'קרת הכתר, אפשר לראות אותה יורדת, להרגיש אותה יורדת, פשוט לדעת שהיא יורדת. והיא נכנסת דרך הכתר. העצמי הגבוה שלנו יודע איך לעשות את זה, הוא יכוון את זרם האנרגיה ואת קרן האנרגיה הזאת שמגיעה. הוא גם יאפשר לכמות האור והאנרגיה המדויקת ביותר להיכנס
פיתחו את שקרת הכתר וקבלו את קרן האור הגבוהה והעוצמתית יותר. העצמים הגבוהים שלנו מכוונים את הכמות המדויקת של קודי האור שנכנסים בכל רגע נתון. אפשרו לתהליך להתרחש. תנו את הסכמתכם, אמרו כן. אפשרו לאור להגיע, לקודים להגיע למקומם. העצמי הגבוה שלכם, שהוא בעצם אתם, שולט בזרם האנרגיה, ומכוון אותו ואת הכמות והעוצמה הנכנסת, בהתאם למה שאתם מסוגלים לקבל, לספוג ולהכיל. בבקשה, קבלו. הרגישו את זה בתוך הגופים שלכם, בתוך התאים שלכם. תוך כדי זה שאתם מקבלים את קודי האור, הם נספגים ונטמעים בתוך כל אחת ואחת מתאי גופכם, מראש ועד כף רגל. יש 40 מיליון, 40 טריליון תאים בגוף, כך שאתם יכולים לדמיין אותם. ראו איך כל אחד מהם סופג ומטמיע את קרן האור העצומה, האנרגטית, היפהפייה הזו. וככל שהם מטמיעים התאים יותר ויותר, כך הרטט שלהם מתחיל לעלות. והוא עולה, והסיבור של האטומים והפרוטונים הולך ונעשה מהיר יותר ומהיר יותר. הרבה מאיתנו כאן מסוגלות לקבל עוצמה מאוד גבוהה ומאוד גדולה של קודי אור. ממש אפשר להרגיש את זה. אני מתבקשת עכשיו להדריך אתכן לפתוח את הצ'קרה השביעית של הכתר שלכם עוד יותר. כך שאלף העלים של הכותרת של הלוטוס יגדלו במספר והתרחבו. הם הופכים עצומים. צ'קרת הכתר הולכת ומתרחבת, הולכת וגדלה. הכותר שלה ממש עצום. אני יכולה להמשיך להתרחב עוד ועוד. למידה הרחבה האפשרית ביותר שהיא מבקשת להתרחב ולהיפתח. כשאנחנו מאפשרים את זה, מאפשרות את זה, ריכוז גבוה יותר של אור נכנס פנימה. ועם האור הזה זורמים פנימה קודי האור. להם אנו זקוקות כדי להפעיל בתוכנו את חבילות המידעים שיורדות עם האור הזה לתוך כל אחד מהתאים, ישר אל תוכנית האב שמוטבעת שם בתוך הגוף. והם יורדים ומפעילים את המידעים בכל התאים
מראש ועד כף רגל. חזרו אחריי, אפשר בקול רם או בלב. בקול רם זה אפילו עוצמתי יותר. קחו קודם נשימה עמוקה ואמרו, אני ראויה לקודי האור האלה. אני ישות רוחנית עוצמתית. אני משתמשת בקודי האור האלה לעזור לעצמי ולכל אחד על פני הפלנטה הזו. אתם יכולים להרגיש, אחרי שאמרנו את המנטרה הזאת, התאים שלנו סופגים עוד יותר אור, והרטט שלהם, הם רוטטים עכשיו במהירות מאוד מאוד גבוהה. המהירות הגבוהה ביותר שאנחנו מסוגלות כרגע לרטוט בה. אפשר ממש להרגיש איך הגוף הפיזי רוטט. אפשר להרגיש את זה בידיים, ברגליים. אפשר לראות בדמיון איך התנועה של הפרוטונים והאלקטרונים נעשית מהירה יותר, וגם פשוט לדעת שכך קורה. אני חוזרת עכשיו על המנטרה שלנו להיום. העדיפות הגדולה ביותר שלי היא הנוכחות האלוהית של ההוויה, שהיא אני הנני. העדיפות הגדולה ביותר שלי היא הנוכחות האלוהית של ההוויה, שהיא אני הנני. העדיפות הגדולה ביותר שלי היא הנוכחות האלוהית של ההוויה, שהיא אני הנני. זה בסדר להרגיש עכשיו כל מיני דברים בגוף, וגם אם לא, זה גם בסדר. תנו לאנרגיה להראות לכם מה שהיא צריכה להראות בכל צורה שבה אתם מסוגלים לקלוט. עכשיו, תניחו ידיים על צ'קרת הלב. הקודים ממשיכים לרדת. אנחנו עדיין מעוגנות עם השורשים עמוק באדמה וממשיכות לקבל אור מקרן האנרגיה של המקור. העצמי הגבוה של כל אחת מאיתנו מפקח על ריכוז האנרגיה המתקבלת. אנחנו מפנות עכשיו את תשומת הלב שלנו ואת המודעות שלנו אל הלב, שנמצא ממש תחת כפות הידיים שלנו, פועם. אנחנו מרגישות אותו פועם, ואנחנו יכולות לראות, לדמיין, להרגיש או פשוט לדעת איך באזור הלב הפועם הזה קודי האור מתחילים להתרכז. וכמעט כאילו שהלב שלנו הופך להיות פנס, כדור אור, קורן ענק. תמשיכו להחזיק את התודעה ולהתכוונן לשם אל הלב. יהיו מודעות לכך שהאור, לעובדה שהאור אינטנסיבי מאוד,
יותר ויותר מתגבר בצ'קרה, יותר ויותר אור נכנס, והריכוז של האור והאנרגיה ממשיכים לעלות, עד לנקודה שהלב שלנו ממש מתחיל לזרוח ולהאיר ולהקרין אור החוצה, בכל הכיוונים. סביבנו, בחדר שעליו שאנחנו נמצאות בו, ממש פיצוץ של אור. הקודים האלה נשתלים ומושרשים בתוך הלב, כיוון שהלב שלנו יודע מה המטרה והייעוד של הנשמה שלנו כשהיא הגיעה לכאן, שלשמה ירדנו לעולם הזה. ייתכן שתתחילו לקבל עכשיו תמונות, חזיונות. ייתכן שתתחילו להרגיש עכשיו רגשות אינטנסיביים. זה בסדר גמור, זה מדויק. ועכשיו אני מבקשת שתקשיבו, אני עומדת לחזור על מילה מספר פעמים, לא צריך לחזור אחריה, רק להקשיב ולהכיל ולהפנים בכל נשמתכם, בכל ישותכם, בכל 40 טריליון התאים שלכם. היזכרו. היזכרו. מתעורר הזיכרון, מופעלת תוכנית האב. היזכרו. היזכרו מי אתם. היזכרו מי אתם. יזכרו מי אתם. חזרו יחד איתי בקול או בלב, תוך כדי נשימה עמוקה. אנחנו נושמות דרך הפה, 3, 2, 1, לנשום עמוק ולנשוף. חזרו אחריי, אני זוכרת. לנשום עמוק, 3, 2, 1, אני זוכרת, ולנשוף. לנשום עמוק דרך הפה, 3, 2, 1, חזרו אחריי, אני זוכרת. לנשוף ולשחרר. פעם אחרונה, אני נושמת עמוק דרך הפה, 3, 2, 1. אני זוכרת, ולנשוף. אני זוכרת מי אני בדרג הנשמה. גם אם אני שוכחת לפעמים, אני זוכרת מי אני. גם אם אני נתקעת, תקועה, חסומה בחיים, אני זוכרת מי אני. גם אם אני סובלת וחובה כאב בחיים, אני זוכרת מי אני. תמשיכו להתרכז באור הזה, בלב. הקשיבו שוב, אני עומדת לחזור על מנטרה נוספת. רק להקשיב ולקבל. אני הנני אהבה. אני הנני אהבה. אני הנני אהבה. אני הנני. ניקח עכשיו נשימה עמוקה, נחזיק אותה, ותוך כדי תאפשרו למילים האלה להיספק ולהתאמה בתאים שלכם עמוק יותר.
שלוש, שתיים, אחד, לנשום עמוק ולהחזיק. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, לנשוף ולשחרר. זכרו, אני זוכרת. פעם נוספת, שלוש, שתיים, אחד, נשימה עמוקה להחזיק, עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, לשחרר. זכרו, אני זוכרת. העבירו עכשיו את הידיים מהלב אל הרגליים, התמקדו ברגליים, בתאים ברגליים, מהירחיים ועד לכפות הרגליים, עד קצות האצבעות בכף הרגל. כשאתם מתרכזות ברגליים, האנרגיה מתחילה להסתחרר ולהיספג. פשוט ספגו את המילים האלה לתוך הרגליים. שלוש, שתיים, אחד, לנשום עמוק דרך הפה. אני זוכרת. לשחרר ולנשוף. עבירו עכשיו את הידיים לאזור צ'קרת הטבור. נמצאת מתחת לטבור כשלוש אצבעות. אזור ההרה. נשמו עמוק וספגו את המילים האלה לאזור ההרה אל הרחם. שלוש, שתיים, אחד, לנשום עמוק. אני זוכרת ולשחרר. אני מעבירה עכשיו את הידיים לאזור מקלט השמש. ואני נושמת עמוק. שלוש, שתיים, אחד, לנשום עמוק. לספוג את המילים לאזור הבטן, אני זוכרת. לשחרר. נעביר את הידיים לאזור הלב העליון, מעט מעל לאזור הלב, לאיפה נמצאת עצם החזה העליונה, כמעט בצוואר, זה חלק הלב העליון, חלק של המקום שבו ממוקמת וממרוכזת החמלה. ואני נושמת, שלוש, שתיים, אחד, לנשום עמוק, אני זוכרת, ולשחרר. אנחנו מניחות עכשיו לתאים באזור הזה של הגוף לספוג את המילים, להפנים את האמת הזו, אני זוכרת. אנחנו מניחות ידיים עכשיו על הראש, על הכתר, ושוב חוזרות לתהליך, נושמות עמוק, שלוש, שתיים, אחד, לנשום עמוק, אני זוכרת, ולשחרר. כל התאים בראש, כל התאים במוח, סופגים עכשיו את המילים, אני זוכרת. והתהליך של ההיזכרות במלוא עוצמתו. יחזיר עכשיו את הידיים חזרה לאזור הלב. עצמי הגבוה יפנה עכשיו פנימה את עוצמת אנרגיה של קרן האור שמגיעה מהמקור העליון, מהבורא. כל 40 טריליון התאים שלי קיבלו עכשיו את הקודים שהיו צריכים לקבל, עכשיו בעת הזאת. הם רוטטים בקצב מאוד גבוה, כל הגוף מואר, קורן אור. אנחנו מבקשות מעצמי הגבוה להוריד את עוצמת ריכוז האור הנכנס דרך הכתר, לאט ובהדרגה. הוא מוריד את העוצמה עד שהיא
נעלמת לחלוטין, אנחנו לא מרגישים את הקרן הזאת יותר. אנחנו מבקשות עכשיו את שומרי האדמה לנתק את השורשים שירדו מצ'קרת הבסיס, ואנחנו מחזירות אותם חזרה אל צ'קרת הבסיס ממנה הם יצאו. אני מזמנת עכשיו וקוראת לאנרגיה נשית יפהפייה, אנרגיה אמהית, רכה, חומלת, אכפתית, עוטפת ומכילה, אנרגיה מופלאה ונהדרת, והיא שוטפת אותנו בזרם נעים, מראש ועד כף רגל, מקלחת של אור בצבע ורוד. האנרגיה הנשית החומלת נכנסת כדי להרגיע את המערכות שלנו, לתת לנו אהבה, להראות לנו עד כמה אנחנו אהובות וכמה אנחנו מוערכות על ידי הישויות בעולמות הגבוהים העליונים. ישויות האור האלה מכבדות אותנו ואוהבות אותנו. אנחנו אהובות ללא תנאי על ידי הבורא היוצר. מזרימות אלינו, האנרגיה הזאת מזרימה אלינו את הידיעה שאנחנו אהובות באמת ללא תנאי, אף פעם לא נשפטות. אנחנו מתקבלות במלואנו בדיוק כפי שאנחנו. תמיד ובכל זמן. צ'קרת הכתר עכשיו מתחילה להסתגר, היא הייתה פתוחה לממדים עצומים, והכותר שלה עכשיו הולך ומצטמצם, היא הולכת ונסגרת וחוזרת לגודל הרגיל שלה. אנחנו יכולות לראות אותה עכשיו בגודל הרגיל. השורשים חזרו ונסוגו לצ'קרת הבסיס. צ'קרת הכתר חזרה לגודל הרגיל. התאים שלנו בגוף הולכים ומעיטים עכשיו את הרטט שלהם. זה לא מונע מאיתנו להמשיך לקרון אור ולהקרין אור. אתן עדיין קורנות ומקרינות. וכיוון שאת הושתלו ונטמעו הקודים החדשים של האור, וכל הגוף ומערכות הגוף קודדו באור, ומתחילים לתרגם ולהפעיל את תוכנית האב המקורית איתה ירדנו, האם מתרגמים עכשיו את הקודים שהתקבלו, את האמת של הקודים האלה, מתחילים לקבל את ההדרכה, מה אתן אמורות לעשות כצעד הבא? אל תרפו. הקודים האלה יתגלו, הם כבר שתולים מוטמעים במערכת. רק הניחו להם להיחשף ולהתגלות בזמן שלהם, לטובתכן הגבוהה ביותר ולטובת הסביבה הגבוהה ביותר. אני מבקשת עכשיו להודות כל אחת באיתנו גם באופן פרטי, למדריכים שלנו, של כולנו, לאור הגבוה, לצוותים שעובדים איתנו ועבדו איתנו. אנחנו שולחים להם אהבה, אנחנו מכבדים אותם.
גם אם אנחנו לא רואים או שומעים אותם, אנחנו יודעות שהם תמיד נמצאים איתנו, מוכנים לעזור, לסייע. אנחנו מודות להם מעומק ליבנו. בלעדיהם היינו הולכות לאיבוד פה בעולם הזה. אני מודה לצוותים שלנו באור הגבוה, אני מודה לאור מהמקור, אני מודה לבורא. נמסטה. וככו. בואו נתחבר חזרה עכשיו לגוף שלנו במלואו. ואני אומרת, אני מקורקעת בגופי ועל האדמה כאן ועכשיו. אני מקורקעת בתוך גופי ועל האדמה כאן ועכשיו. אני מקורקעת בתוך גופי ועל האדמה כאן ועכשיו. אני מאפשרת לשומרי האדמה ולארכי מלאכים לנתק את העוגנים שהיו לנו בלב ולאסוף אותם. אתם יכולות עכשיו להתחיל להניע איברים, לפתוח עיניים. אני מבקשת להמשיך להביט לכיוון הרצפה, כדי שאפשר לאפשר לגוף להתחבר. ירדו הרבה קודים, הרבה אור. לא להרים את העיניים בבת אחת. מה זה רצפה אמרת? התבונן לכיוון הרצפה, לא מיד להרים את העיניים. תודה, זה נעשה. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אפשר להרים עיניים, רצוי לשתות עכשיו, רצוי לתת לכם לנוח, להתאמה, זה דווקא טוב שעכשיו הולכים לישון, לתת לגוף להכיל, לספוג. ואני באמת אשמח לשמוע מכן אם אתם מרגישות דברים שמתחילים לזוז ולהשתנות בימים הקרובים, גם בתחושות, גם במראות, גם בשמיעה, גם בידיעה. למה זה לא... יש פה מישהי שברחה לנו בתהליך. זהו. בנות, אתם איתי? אתם... המכשיר נסגר. חזרתם? תודה רבה. תודה רבה, היה נפלא. תודה רבה, פזיטוש. באיזה שלב ראיתי את דגל ישראל. דגל ישראל מכל הדברים, וואו. לא יודעת, ראיתי פתאום. פזית. עוד יגיע למה דווקא דגל ישראל. פזית. כן. את שומעת, פתאום נתנו לי כמו מין אצבע כזו, רק משהו כמו, כאילו אולי זה בצק, אבל היא עטופה בפרק, כאילו, באו להאכיל אותי, מה זה? בפרק, מלא, מלא פרק. היית רעבה? יודעים שאת רעבה, את לא חלק סיכום. בכלל לא. זה כדי שעשינו... איך, איך? הכניסו לך לבטן קודאו. לילה טוב, ותודה רבה. פזי, תודה רבה. היה ממש מצליח. לילה טוב. לילה טוב לכולכן, ואיך אומרים, המשך שבוע נפלא. וואו, תודה. תודה רבה רבה. תודה, תודה. תבורכי. היא מבורכת, מבורכת. לגמרי, לגמרי, מוערת. ולמעלה. אנחנו מבורכים שהיא פה. כן. אנחנו מבורכים שבכלל אנחנו שייכים לטלוס. שהגענו לבורכים. לא שייכים לאף אחד. לילה טוב, אהובות. לילה טוב, תודה. תנדשת לכולם.